לא סותמים, הפודקאסט של אדר לוי ודרור רפאל. פודקאסט 137 של לא סותמים מתחיל ממש ממש עכשיו. מה העניינים, אדר לוי? ממש ממש עכשיו. אדר לוי, מה העניינים? מה שלומך? הכל טוב, הכל בסדר. קודם כל רציתי שנרים לחיים. אל תגיד לי. מה? אתה הולך להגיד על המשקאות של שוויפס. פשוט הם נהדרים, אני לא יכול כל שבוע. פשוט נהדרים, כן, ואתה אוהב זה. אותם ואתה מכור אליהם. מה שאני אוהב שזה כאילו גם משקה בוגר. וגם סוכר. גם, וגם לא, וגם הילד שבך יוצא החוצה, כי זה גם מתוק וחמוד, אבל גם קצת אלכוהולי וזה. כל אחד חייב לעצמו את זה, לפחות פעם ביום כזה, לא? זה פשוט, פשוט נהדר. גם לימות הסתיו. אה, זה טעם חדש? כן, אני, תביא לי את הוורוד. הוורוד זה ג'ין פירות יער. אתה רוצה את שתם פירות? אני לא אכפת לי, כן. אוי, מעולה. ג'ין טוניק. אני רוצה להגיד שאחת מהמאזינות שלנו... טעים, כיפי, מרווה, מרענן. אחת מהמאזינות שלחה לנו הודעה קולית שבוע שעבר, או לפני שבועיים או מתישהו, כן. שאמרה שזה ממש עובד, היא ממש רוצה את זה. כי זה ממש טעים. ושאולי נעשה קוד קופון ונשלח לאנשים. אוי, באמת לא נעשה. אז לפני שנתחיל את הקוד קופון, אנחנו שולחים מתנה למאזינה שאמרה שהיא אוהבת את זה. באיזה קטע? בקטע שאנחנו ככה מפרגנים להם. אני שמח לחלק מתנות. מה אכפת לי? אז כל אחד עכשיו שיגיד, אני גם כן אוהב לשתות המשקה הזה, נשלח... לא, אי. אבל יש בעיה. מה? אנחנו לא זוכרים, לא את שמה, לא את הטלפון, ואז בעצם כל מאזין... נא, רנדומלית, שתכתוב לנו או תשלח הודעה ותגיד, זה אני זאת מהפרגון? תקבל את זה. מגניב. אבל אם זאת את, אז תשלחי את. יפה, יפה. טוב, כל הכבוד לנו שאנחנו שולחים אותנו. אבל זה באמת טעים. באמת טעים ומרענן וכיפי. וכל אחד חייב לעצמו, לפחות משקה כזה. כל אחד חייב לברוח. אנחנו בתקופה שאתה חייב. זה בריחה, אתה לא יודע, אתה לא צריך להציל אותך עכשיו. נכון. אתה בורח לקטנה. בריחה ליד הבית, מקרר, טק, שותה, בורח קצת. גם מבחינת סאטלה, אתה לא עכשיו כאילו נזרק. זה משלים עם הילדה הפנימית, זה נקי, זה לא, לא, בריחה קטנה, בריחה עלת מצב רוח. פתיחת חלון כזה, שאיפת אוויר אחרת וחזרה לעניינים. טוב, בואי נדבר על העניינים שקורים. את עוקבת, את רואה, את מסתכלת, את איפה את? כבר שנה, אני באמת, אני רוצה להגיד לך עכשיו, אני מתחילה להתעצבן, כי אתה חשפת אותי לעמוד שנקרא חדשות לפני שנה, איך זה נקרא? נכון, חדשות לפני שנה, בטוויטר. נכון. כן. וגם כתבת את זה בטור המצוין שלך. כן, תודה רבה. חדשות מלפני שנה. כן, שהם עוקבים ככה, כל פעם הם מפרסמים מה היה היום לפני שנה עד למלחמה. נכון. עכשיו הם הפסיקו עם זה אגב. עד למלחמה. כי נגמר שנה. כן, כי נגמר שנה. ואז את רואה את כל ה... לאן הרכבת דוהרת. בדיוק. לאן הרכבת דוהרת. בדיוק, את רואה את... לפעמים היא בכלל לא במסלול. ממש. ולפעמים היא במסלול. נכון. מה שלא קורה זה מחרפן. כן, כן. יוזר גאוני, בטוויטר. עכשיו, זה החדשות לפני שנה. עכשיו, כן. שזה מאוד עצוב ודרמטי נכון, והכל. נכון. ומה יותר עצוב? מה? שעברה שנה. כן. וגם בפייסבוק ובזיכרונות, וזה, הוא מראה לך את הזיכרונות של לפני שנה, שהם כבר בתוך השנה. כן, נכון. אתה מבין? לגמרי. שלא לומר, חגגנו, אני עושה מרכאות לכל מי שמאזין כמו שצריך. כן. חגגנו. אז לא שומעים את זה. לא שומעים את המרכאות. לא שומעים אותו. חגגנו. אני לא כל כך אוהב שעושים, כאילו, שעושים ניקוד במראה, כאילו, שעושים ככה, כאילו, ב... אז איך? צריך להבין את זה, אתה אומר. אם את מדברת איתי, דברי איתי, כאילו, איך את... את לא עושה לי סימני פיסוק. נכון. כאילו, את אומרת, כאילו... לא, אצלך, אבל זה כאילו, חגגנו, אתה לא יכול להיות ציני. נכון. חגגנו. חגגנו שנה, כן. ואתה רואה שחשבת, תשבור את המחשבה שלך, ואני מתקדם למחשבה אחרת. לא, בעצם כל יום, כאילו ציינו את 7 באוקטובר. בדיוק. וכל יום מאז, כאילו... אנחנו עדיין באירוע. אנחנו עדיין באירוע, זה כאילו... ואז אתה רואה מה קרה, ואתה... עכשיו התחיל עכשיו להיות לי סטטוסים משמיני לעשירים, מתשיעי לעשירים, בדיוק, גם היה ימים גרועים. מחפש את הצעצועים לילדים, מחפש את זה, למה זה, כאילו, אתה יודע, מופיע בין בסיסים, נמאס להופיע בבסיסים. כן, כן, כן. ואני... אני לא מרוצה. אני לא מרוצה. לא, לא, אף אחד לא מרוצה. אף אחד לא מרוצה. הקטע שכאילו לארוז אירוע שעדיין מתרחש, זה לא רעיון טוב, לא צריך לארוז את האירוע. אני גם לא מרוצה מהאירוע. אני לא מרוצה מהאירוע. את צודקת לגמרי. אני לא מרוצה. זה לא מה שדובר. הבן שלי שאל אותי לפני כמה ימים, לפני השינה, אמר לי, נכון, שאל, בכל המדינות יש אזעקות? כן, וואו.
אז אמרתי לו, לא, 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 לא. זה כרגע אנחנו ואוקראינה. ידעתי, כולם חושבים על אוקראינה. אבל זהו פחות או יותר. זה התקווה שלנו, שגם שם יש את זה. אמרתי לו, לא, אז הוא אמר, איפה אין, איפה אין, לא יודע, הוא שאל. אמרתי לו, תשמע, די כאילו בכל העולם אין. די בכל העולם אין. כרגע זה אצלנו. אז הוא אמר, מה? כן, זה כאילו... למה? זה מלווה את החיים שלו, זה שנה מהחיים של ילד בן... מה זה שנה? שמונה, זה כבר לא שנה. זה, כן, נכון. זה כבר הרבה זמן. נכון. ראית את הטקסים, אגב? את השני... כאילו, ושרים שם שירים, שהם כל מיני שירים שנכתבו במהלך השנים, ואת אומרת, בונה, זה כאילו נכתב על האירוע. מה חשבנו על השיר כביש ישן? נכון. שביל, מה חשבנו? סתם שיר על ילדות? בדיוק, על ילדות נשכחת. אז שאת באה לבקר את הבלוק שלך ובית שיאן, ואת אומרת, אוי, זה היה נראה יותר גדול. לא, זה על 7 באוקטובר, שדות של אירוסים, כאילו נכתב על זה. כאן ילדותי ומה איתי, נכון, זה על זה. החיים עוד לא חזרו למסלולם של אריק איינשטיין. כאילו שירים שכאילו נכתבו ל-7 באוקטובר, עוד מלא לפני 7 באוקטובר, זה מטורף. זה ממש מבטל כל אסון אחר, זה פשוט האס של האסונות. כן, לגמרי. לגבי כל הטקסים, כן. קודם כל אנחנו צפינו ב-4 שעות טקסים. כן. זה היה יום של טקסים. אני לא התכוננתי לדבר הזה, גם ככה זה... ביצלו את החדשות של האירוסים הרגילים. הם הזיזו אותם, פיצלו אותם, פה יונית מגיעה, יונית בערב, יונית זה, כולם הפכו להיות כמו, אתה יודע, מנחים. כן. ואני לא התכוננתי לכל כך הרבה טקס. לערב של טקסים, כן. כן, גם ככה זה יום קשה, ווואו, ווף, ווף, הכל קשה, וזה יום קשה. כן. והטקסים, אז הטקס של המשפחות, כן. אז קודם כל, אני, אתה יודע, ציפיתי ש... הטקס של המשפחות יהיה יותר חתרני, כאילו יותר נושך. כן, אבל הוא היה יותר ממלכתי דווקא. וחשבתי שהטקס של הממלכה יהיה יותר ממלכתי. נכון, והוא היה דווקא זה. הוא התחיל בהיי, מי שהוא שומע אותי. וריקוד כזה שהוא על גבול ה... מה אתם עושים? קרינצ'י כזה. אתם מתחילים בהיי, מישהו שומע אותי. אתם לא שומע, אתם לא שומע. אתם הממלכתי. אתם לא התקשרתם, לא עניתם. וואו, כל כך רצו לצאת כאילו, כנראה שלא... אתם לא עניתם. שלא, אז בסוף הם היו החתרנים. נכון, נכון. זה כאילו, נאבר שהיה, היית בקלות יכול להגיד, צריך להופיע בטקס שלא של הממלכה. ואז כולם יגידו, מה הם עושים אלה? כן. רוקדים ריקודים ועושים מישהו שומע אותי, כי הם נגד הממלכה, אבל בסוף הממלכה עושה את זה. הממלכה אומרת, אי, מישהו שומע אותי. נכון. עכשיו, כל הארבע שעות האלה, שוואו, זה היה קשה וכואב ומרגש והכל. בסופו של דבר, גם בחדשות, אחרי שהחדשות חזרו בין הטקסים ואחריהם, פתאום כולם התחילו להיות מומחי טקסים. כן. אני, פאנל, לא אהבתי, זה היה מוקלט, ניכר שפה היה יותר... אני לא יכולה שאנחנו משוגעים, אני לא יכולה שאנחנו משוגעים. אני לא יכולה... זה אומר לי... עכשיו ביקורת טקסים. קלוגהוף, תניה, אני אהבתי את הבימוי, הפרנד, די, חבר'ה, אנחנו משוגעים. אנחנו משוגעים, זהו. אני אין לי מה להגיד, אנחנו משוגעים. אנחנו משוגעים, יש פה שני טקסים. נכון. לעם אחד. נכון. ואתה זוכר את הקטע של ה... את הקטע הזה עם יום הזיכרון ויום העצמאות, שתמיד אומרים, למה יום הזיכרון... כן, המעבר חד מדי. ואז אתה שואל, למה זה ככה? ואז אומרים לך, פעם, מישהו החליט שזה יהיה ככה, ואי אפשר לשנות את זה עכשיו. וזה סמלי כזה, כן, נכון. ודי, מבינים שזה לא בסדר, אבל אי אפשר לשנות. ופתאום אני קולטת שאנחנו מתחילים ככה מסורת. נכון, בדיוק. יהיה כל שנה שני טקסים. כן, נכון. ואז ישאלו עוד 30 שנה, למה הם עושים זה? כי פעם מישהו זה וזה, ודי, אי אפשר לשנות את זה. זה התקבע קצת, שני טקסים. אנחנו בהיסטוריה. והוא, נתניהו אמר, יכול להיות שזה הזמן להחליף את השם של המלחמה, כן. ואמר, יש לי רעיון כבר לשם חדש, התקומה, כאילו, שם מלחמת התקומה, כאילו, כן. כאילו בא עם הסוף של אירוע, כן. שאף אחד לא ישאל שאלות, כאילו, יש רק את התקומה, כן. כאילו, אבל בטוח שיבואו בעתיד, מלחמה טובה. כי הוא רוצה להשכיח את מה שהיה, וזהו, מדבר על התקומה, כן. אבל בטוח שיבוא מישהו מהעתיד, כאילו, וישאל, תקומה ממה? כאילו, למה, מה היה לכם לפני? אם לא כלום, אז מה, למה תקומה? על מה אתה מדבר? ואז כן יזכרו בעבר של מי היה מי זה. אבל זה פשוט מלחמה כל כך ארוכה, שיש בה גם תקומה. נכון. ואם אנחנו נמשיך, יהיה תקומה, יהיה ייאוש, יהיה החלמה, יהיה אופוריה, יהיה הכל. מלחמת הכל. מלחמת הכל. כל הזירות. היא פשוט ארוכה. כן. אז הכל יש בה. נכון, נכון. יכול להיות שגם, אתה יודע, השואה והגבורה. כן. זה רק הגבורה היה אפשר להגיד, נכון, כי היה בגבורה. הגבורה. גבורה, אבל ממה? היה איזה אירוע לפני? לא, לא, רק גבורה, אבל, זה לא.
לא מדברים על זה שבזה שהוא אמר שמלחמת, נשנה את השם למלחמת התקומה, שחרבות ברזל לא תפס. אני אגיד לך למה זה לא תפס. הוא לא אומר את זה. משתמשים קצת, אבל זה לא שם חזק. ומה עושים כשבאמצע החיים יש לך שם שהוא לא תופס? את כאילו מכניסה חי באמצע. אולי צריך להכניס מלחמת חרבות חי ברזל, או כל מיני שרה, נכון שאת רוצה לשנות את השם שאת הולכת לרב. או שפשוט כינוי, כמו מאמי. אז מלחמת חרבות מאמי ברזל. כאילו איזה משהו כזה שייתן לזה, לשם קצת יותר זה. וגם יש לנו, מעבר לכל, יש לנו גם פיגועים. זאת אומרת, לא שכחנו מהקטע הזה, היה פיגוע באמצע השבוע. באמת, אני רוצה להגיד שאם יש משהו שהמלחמה הזאת עשתה, כן. או המלחמות האלה עשו, כן. זה שאין יישוב בארץ שלא נפגע ממשהו. כן, חשבנו נתניה. חשבנו נתניה, אין לא. יותר. חדרה. כן. חדרה באמת לא הייתה במפת האזעקות. והנה לא. הגיע. אין, הגיע. זיכרון, פתאום. זיכרון. כן, נכון. מי שמנוי... נכון. על אפליקציה צבע אדום, כן. יכול לראות שכל היישובים. נכון, אף אחד לא חומץ. אם יש יישוב בארץ שלא קרה בו כלום, אני מבקשת לפנות אליי בפרטי ולכתוב, אנחנו כן. לא נפרסם את זה, רק בשביל לדעת. אז היה פיגוע בחדרה, כן. היה פיגוע והמפכ"ל החדש הגיע, כן. ואמר, זה, כנראה זה מה שנגזר עלינו כן. כרגע. כן. כנראה שזה מה שנגזר עלינו. אני חושב לשמיע לך איזה קטע ממה שהוא אמר, כן. בוא נראה אם זה עובד הדבר הזה. הנה. בבקשה, המפכ"ל דני לוי קוראים לו, אני חושב. כן. מפכ"ל חדש. טיק טוק לוקח לו זמן להיפתח, הנה. כן. ישראל עושה הרבה מאוד דברים. גם מטפלת בזירות טרס, גם מטפלת בפחה, מטפלת בפלילי. אני לא, לא, מי שמכיר אותנו יודע, אנחנו לא מתבחינים. אבל בטח אתם לא מצפים שאנחנו, כשיוצא מחבל מהשטחים, זה בטח לא כיסוי מודיעיני שלנו. השב"כ אמור למנוע את זה. ואני סמוך ובטוח שגם השב"כ, ככל שהוא עושה, לא תמיד מצליח. קודם כל, ככל שאני יודע... וואו, לא שמעתי את זה. כן, זה לא... הוא התבלבל פה, זה לא היה מהשטחים, וזה לא טיפול של השב"כ, זה המשטרה וזה, אבל הוא אומר, מי שמכיר אותנו, אתה יודע מי, זה כאילו משטרת ישראל, מי שיודע, מי שמכיר משטרת ישראל, משטרת ישראל, אחלה, מי שיודע, מי שלא יודע, כנראה זה. ו... והדבר האחרון שאנחנו רוצים זה להתבחין. כן, נכון. ולכן נעשה אותו עכשיו. חבר'ה, זה נגזר עלינו, מה עכשיו אתם... וואו. זה כמו שתלכי לרופא, יגיד לך, חרה מחלה, מה אני אגיד לך? זה מה שיש, יש לך חרה מחלה. לא, זה כמו שיש פקקים, וזה מה שנגזר כן, עלינו, הפקקים. כן. אתה יודע, מצד אחד אתה אומר, נכון, זה תקופה, נכון, זה מה שנגזר, נכון. אבל אתה אומר, רגע, אתה, כן. יש לך בכל זאת עבודה, כאילו, איזה... כן. נגזר, נגזר, אבל בוא... אולי שכל אחד שיש לו עבודה יבוא ויגיד, זהו. זה מה שנגזר עלינו. כן, אינסטילטור, את באה, אומרת לו, את יודעת, יש לי פה הצפה, ענייני, אין, זה נגזר עליך הצפות האלה, מה אתה רוצה? זה תקופה כזאת. כן. זה תקופה כזאת. כן. לא, שום דבר לא מסתדר לי במטאפורה הזאת, רק זה, לא, ברור לי. אבל זה שהאשים את השב"כ. כן. אין, אנחנו פשוט... נכון. ככל שהזמן עובר, אתה יודע, בתחילת המלחמה, אני הרגשתי את היהדות שלי חזקה. כן. כאילו, היהדות הנרדפת. כן. ממש הרגשתי שאני פרעות כן, קישינב. נכון, נכון. חזרנו להיות היהודי הנרדף, ולאט לאט, ככל שהמלחמה ממשיכה, כן. אני מבינה את המושג מלחמות היהודים. נכון. הקמצא עובר קמצא. כן, רצו... כן. איך, כן. אנחנו יותר... האום, כן. זירת פיגוע. כן. אומר, הוא אומר, לא, השבק, די, חבר'ה, אין כוחות, אין כוחות, אין כוחות. כן. תגידי, עוד דבר שחייב להגיד לך שאין כוחות, שזה עניין קצת, יצא לך להיות באמבטיית קרח? תגידי, למה זה אמור לעניין אותי שבן אדם נכנס לאמבטיית קרח? כן. כאילו, בהתחלה ראיתי, אמרתי, וואלה, בסדר, אוקיי. עכשיו, כל אחד שנכנס לאמבטיית קרח, זה נהיה סימפונזיון כזה, עם מצלמות, עניינים. כן. עם לפני שהוא נכנס, איך הוא מרגיש לפני, מה זה מעניין אותי? למה כולם מעלים את הדבר הזה? כן. די עם זה כבר. והוא מוריד חולצה, ואני פתאום רואה כל מיני איברים של אנשים שהם כאילו קצת ידועים, וזה שלא, לא, לא רוח לראות את הדבר הזה. כן. את רודי סעדה, אני כבר יודע איך הוא נראה בלי כלום. רודי, אנחנו לא יודעים איך הוא נראה עם חולצה. זה אם תהיה עם חולצה, יאללה, פטישתי. ופתאום הוא מכניס אנשים לאמבטיית קרח, והוא זה, ומה הוא חושב לפני וזה, וכשהם נכנסים לאמבטיית קרח, שזה גם אירוע לא מרתק, הוא מחזיק אותם, לא רק הוא, כל האלה שנכנסים, מישהו מחזיק אותם כאילו מבחוץ כזה, הוא כאילו דואג לו, איך אתה, כאילו כמו אבא כזה שדואג לילד שנכנס לזה, מכניס לו את הראש, כאילו, ואז מוציא, מכירה את זה שמחזיק לו את היד, תנשום, תנשום, תעזבו אותי. איך לא עשית את זה? לא עשית את זה? לא. כן, זה נראה משהו שמתאים לי לעשות. קודם כל, זה... אבל אם אני אעשה, אני לא אצלם, ואם אני אצלם, כאילו, למה זה מעניין? למה זה הפך להיות אירוע שכולם צריכים לשתף אותו, ואנשים כאילו מגיבים לזה? כן, נכון. אמבטיה.
כי זה טרנד, זה אגב טרנד כבר בירידה, אבל בסדר, כן, זה טרנד. לא, אבל פתאום לא, כולם. לא, נכון, פתאום כן, כולם, כולם. כן. באמת פתאום זה נהיה יותר ויותר, פעם זה היה טרנד כזה לבריאות, כן. או לא יודעת למה, עכשיו כן. זה נהיה, לא. אני עשיתי על זה כתבה עוד מזמן, ואני אגיד לך, מה שאותי מלחיץ נו. בדבר הזה, זה לא הקרח, כן. שימו שם קרח, שימו שם אש, כן. שימו בתוך המים אש. כן. זה להיות עם הבגד ים, זה הלחץ אלוהים ישמור. אני לא רוצה עכשיו שצלמו אותי עם בגד ים. בדיוק. לא, זה פחד אלוהים. כל פעם שאני רואה את הקליפים של רודי, אני אומרת, אוקיי, איך תסכים להם? ואז אתה רואה מישהי שלא עם בגד ים, אתה אומרת, איי, חסרת ביטחון, אה, כמוני. אבל אז היא מורידה והיא עם הבגד ים, והיא יפה ורזה, ואני אומרת, יואו, לא אכפת לי הקרח. האתגר הוא לא הקרח, האתגר הוא הגוף. האתגר הוא הגוף, ורודי לא מסתיר את זה. כל פעם שמישהו... רודי לא אכפת לו. לא, אבל כל פעם שמישהו מוריד את הבגדים, אומר, אופה! כן. הוא לא אומר כאילו, אה, זה בעל הנלן, זה הגוף שלנו, אנחנו ניכנס ל... הוא מוריד, אה, אופה, יפה לך! או, יפה לך! מתייחס לזה. ממש. כן, כן. זה הפחד. אבל הבנתי שזה ממש בומבה של משהו. כן, מה, הקרח? הקרח, עושה משהו. קר. מה בומבה? נותן לך איזה... נותן קור. לא, כי אני נכנס להבטת קרח כפו, מה החידוש? לא, נותן לך איזה משהו כמו... משהו של קור של כמה שניות, אחרי שיוצאת. איזה אדרנלין משוגע. לא יודע, את יוצאת מהקרח, לא עשיתי את זה, אבל את יוצאת וחוזרת לטמפרטורת החדר. מה זה? כן, צריך לראות כמה אדרנלין מחזיק. כן. אם זה 10 דקות זה לא עושה כלום. כן, בדיוק. מה אתה יכול לעשות ב10 דקות? את כל, אתה יודע, נגיד, אתה לוקח רטלין, אז יש לך יום שלם לעשות משימות. נכון. פה 10 דקות של הבת קטרח. כן, אז בשביל זה... אתה מרכז את כל המשימות, למרות שלי יש משימות של 10 דקות, אני צריכה את הבתי הזאת. טק. טק, לעשות את זה ודי. נכון. הנה, עכשיו יש חגים גם, לא קשור, אבל אנחנו מתקרבים לחגים, כיפור וסוכות ועניינים. והיה דיון על תפילות בהפרדה. כן. בתל אביב. ועתרו לבית המשפט כדי כן. כן לעשות את התפילות בהפרדה. כן. אוקיי? שבגלל שעיריית תל אביב התנגדה וזה, ואלה מהתל אביב אמרו לא ניתן ולא ניתן, ולא נשים כן. מחיצה. ו... כבר אי אפשר לדעת מי עתר, מי נגד, מי בעד, מי, כן. מי פתח את המריבה. כן, כן. אז המריבה זה, ואז הלכו לבית משפט, שהחליט שכן תהיה תפילה בהפרדה, בגן מאיר, לא בדיזנגוף, בגן מאיר. כן. אוקיי. ואז אלה שעתרו לבגץ... אמרו לא. אמרו טוב, אז לא צריך. אז עזבו, לא, לא. אנחנו לא משוגעים. כן, אנחנו לא רוצים. אז משום מה עתרתם? אנחנו משוגעים. משום מה התחלתם להילחם לעשות את כל הדבר הזה? ולכל צד יש צבא. לכל צד יש, אתם רואים בגלל שזה, יופי, אתם עשיתם לנו, לא, אתם גרמתם לנו, גן מאיר, לכו לשם, הכי טוב לכם בגן מאיר, לא, אנחנו רוצים, כי הם רוצים בדיזינגוף, לא, הם רצו בדיזינגוף בהפרדה, אמרו להם בגן מאיר בהפרדה, כאילו זה הצעת פשרה שמקובלת כל הזמן, טוב, אז עזבו, אז הוצאתם לנו את החשק מכל התפילות ומכל הפרדה, ובואו, לא נתפלל גם, בסדר? למה הם לא רצו בסוף? כי כאילו הם אומרים שהם לא רוצים לעשות את זה, ואז אולי יהיו מאומות וזה, ויתרו על כל... אבל מראש היו אמורות להיות מאומות. אתה יודע מה, אם זה... אתם רוצים מאומות. אם זה הצידוק, אז מעולה, אז אם רוצים למנוע מאומות, תחזגור את המדינה הזאת כבר. נכון, הכל יוצר מאומות. הכל יוצר מאומות. הנה, רן צור, ראית את הקטע שלו השבוע לקראת הזה? כן. הוא כתב איזה משהו בטוויטר, שהתקיעת השופר, יש לו איזה שכן שתוקע בשופר, וזה נורא מפריע לו, והציל הזה מחרפן. ואז קמו עליו וזה, הוא מחק את הציוץ, התנצל, אמר מי שנעלה וזה, בכלל לא התכוונתי להעליב, זה שכן, זה לא מבית כנסת או משהו, שכן שהתאמן על שופר, חרפן לי את הראש, והצליל הזה הוא בלתי נסבל, אוקיי, זה מה שהוא מרגיש, זה רן צור. כמו כל בדיחה, אתה לא יכול לספר אותה אם אתה לא, אתה יודע, תימנים יכולים לספר בדיחות על תימנים, ואז זה עובר. נכון. נמוכים יכולים לספר בדיחות, קרחים על קרחים. רק מלאות יכולות לספר בדיחות על מלאות. כאן זה תוקעי שופר, כן. או שופרות, כן. יכולים לספר את הבדיחה הזאת. כי יש בה היגיון. באמת זה תמיד יוצא, יוצא כזה, אבל רק תוקעי שופר, אתה לא יכול לעשות את זה. אתה יכול מבחוץ לבקר תוקעי שופר. לא. נכון. במיוחד שאתה ערן צור, למרות שהשירים שלו לא עשו הרבה רעש, זאת אומרת, ערב בית כסלב זה לא משהו שהפריע לשכנים. זה גינו. ערב בית כסלב. תפסיק לתקוע בשופר, זה מעצבן. אבל אתה לא יכול באמת לצאת נגד תקיעת שופר. כן, נכון. שגם אתה... אני הייתי עושה במקומו שיר על הדבר הזה. תקע את השופר שלך ואתה. אחרה זה לא מעניין אותי בכלל. כאילו שיעשה דווקא מהאומנות שלו נגד קטיעה, לא ציוץ בטוויטר. זה שיר של יונה וולך. איך היא לא כתבה את זה? כן, נכון. זה כל כך מתאים לה. ותמיד זה מיני כזה וזה. בג'ינס שלך את מורידה אותו עם השופר
כזה שמצלצל לה. זה היה בניינטיז, זה היה סגנון השירה. שלו. שלו, וגם קורין על אל, היה כזה סגנון כזה. נכון. גם מנבל פרמוט, היה להם כזה, אני נוסעת, דיזינגו. אבל זה תמיד עם מין וסקס, ושופרות, שאת מורידה את החולצה שלך. הפתמות. הפתמות שלך זה קורות. כן, זה יפה, זה ג'אנר יפה. זה ג'אנר יפה, ו... זה שטויות. ו... כן. הייתי בבית שען, והיה שם... קודם כל, אני אוהבת קהת שופר. כן, זה מרגש. זה, כי אתה יודע, ביהדות זה המקום שבו אתה מבקש את הבקשות. כן, אבל שמישהו מומחה עושה את זה, באמת שמישהו מתאמן, זה יכול להיות. כן, בתוך התפילה, לא סתם ככה. עכשיו, כל הקטע של הפרדה בין גברים לנשים וזה, באמת יש לפעמים כזה, אתה יודע, לא, שכן יהיה, שלא יהיה, אבל יש משהו טוב בלהיות אישה, שאת לא חייבת את התפילות. כן. את לא חייבת את זה. כן. אני יודעת שזה כאילו שוויון וזה, כן. אבל בקטע של להיות דתייה, ולדעת שזה... דורש ממך פחות? כן. מצוות שהזמן גרמן, מה שנקרא, כן. שהן תלויות זמן, אישה לא חייבת, ובתור... נהדר. פחות מצוות. אתה יודע, לפעמים זה יהיה דווקא כיף. כן. זה כזה, אה, אתה יודע נכון. שאני לא חייבת את התפילה הזאת, נכון. והבנים הולכים ואיזה כיף. נכון. ואז יש את הקטע של ה... תמיד הבנות, הן בבית כנסת, הן עושות הגזר, חותכות מלפפונים, כן. עושות... זה תמרים. המקפידות האלה, כן. בבית יושבות, כן. קורות לאישה, עושות מה שהן רוצות. בקיצור, נכון. ואז הסבתות, היה להן את הקטע לבוא לתקיעת שופר, לשמוע את הבקשה, להגיד את התפילה, בוא כן. נשמע את השופר. כן. עכשיו, אמרת סבתות, אמרת אני היום. כן, זה מגיע לשם, זה מדהים, מדהים, וכל ההתנסות בסוף מגיע לסבתות, והייתי אצל ההורים שלי, והלכנו לשמוע, אני ואימא שלי ואחרת שלי, לשמוע שופר. כן. אני לא, לא, לא הייתי עושה את זה פעם, כאילו, כן. הלכנו לשמוע שופר, ותקשיב, זה מרגש, את עומדת מרגש. שם בזה. מרגש. ותודו, וקשב, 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 וזה. עכשיו, יש את הקטע שאת מבקשת על כולם, ואת כי עדיין ממשיכה. ואת באיזה, איזה רגע ש... זה, סיימת לבקש. כן, אולי אין יותר. ואת כי עדיין ממשיכה, את אומרת, את מתרחבת למעגלים, ושלדרור יהיה כיף, ושל הפודקאסטים, ושבאמת... שעולין יצליחו, וש... ושל המדינה יהיה טוב, לא, המדינה... בשנה הזאת המדינה תופסת מקומות ראשונים. כן, היא תופסת את זה. וואו, כולם מתחילים... אבל את הולכת לפריפריה שלה. ואוקראינה גם שתצליח, באמת שיהיה טוב, מה אני אגיד לך, אלוהים? אז זהו, אז נדבר, נדבר באמת. אז הם ממשיכו עוד, אז... התרחבות. עכשיו, יש קטע, שגם אם לא באת לבית כנסת, היה קטע בבית שען שהייתי, שבאים שליחי חב"ד לגינות שעשועים עם שופר, ומוציאים אנשים מידי חובה. מגיע בן אדם, יפה. ואומר, אני רוצה להוציא אתכם מידי חובה. זה בחוץ כבר, כן. כאילו זה... כאילו זה וולט. כן. אתה יודע, אין וולט. מגיע אלייך. אין נודלס, אבל יש בן אדם, שליחים של שופר, מגיעים, אפשר להוציא אתכם מידי חובה, אתה יודע, אנשים עם הגרעינים, יאללה, כן. תוציא. יאללה, תוציא אותי, תוציא אותי מידי חובה. עכשיו, אני כבר הייתי במגנסת, ביקשתי. אני רוצה לך עוד מקומות. מגיע עוד שליח, אני אומרת, וואי. את בורחת מהם כבר. אני מספיק בקש, חבר'ה, אני גמורה. תראי, רציתי להגיד לך לגבי שני דברים. היו שני דברים מעניינים השבוע שמתחברים לכדי, את זוכרת את שני החברים, איתי טורג'מן ו... את זוכרת את השופר שלך, אני אקח ואני אקרא את הבגדים ממך. איתי טורג'מן ואושרי כהן. כן, מה קורה? חברים, הם מחליפים גם קריירות. הם היו חברים מאוד טובים. נכון. הם היו שיחקו ביחד וזה, ופוצ'יבו לי ביחד, תמיד הם היו ביחד כזה. כן, אפילו מתבלבלים ביניהם. התבלבלו ביניהם, למרות שהם לא כל כך דומים. היו בהישרדות ביחד. עברו בהישרדות ביחד. שני שבטים, אחד מול השני. נכון, נכון. אחת הישרדויות. הם היו חברים, אחים כאלה שמודגו ביחד וזה, ואז קרה פיצול. כן. קרה פיצול. אני חושבת שמאז ההישרדות קרה הפיצול. יש מצב. הם פשוט שמו אותם ראש קבוצה אחת, ראש קבוצה שני. זה פשוט גמר אותם. זה גם, זה הישרדות שעשתה רע לכל אחד מהמשתתפים. נכון, לא היה שם אחד שיצא ואמר, כי מישהו גנב פסל ממישהו. הכל, כל הסלבס יצאו ברע. גרוע, נכון, נכון. והיה השבוע של איתי טורג'מן, הוא הולך להתחתן והוא עשה חינה. איתי טורג'מן? טורג'מן, שחקן טורג'מן, זכה פרס וזה, בחינה בבית אחותו בגן יבנה, מתחתן עם טליה, שיהיה להם איזה, מורה לפילאטיס, כן, שנה של זוגיות, טקס מופק, טורג'מן. וואלה. זה אחד. אושרי כהן באותו יום, כן. עם אשתו סשה, הפכו להורים לראשונה, וביתם המחורה נולדה אתמול, זאת אומרת, באותו יום, כן. ואירוע מרגש קרה וזה, והם, עכשיו, זה באותו יום קרה. זה עם אחינה, כן. וזה עם הלידה הראשונה. כי אני ראיתי רק את האושרי כהן, עכשיו אתה אומר לי שגם איתי דורג'מן היה לו כן, אחינה. כן, שניהם בחגיגות, וזה שיהיה להם מזל טוב לשניהם.
אבל זה עם ישראל, את מבינה? במקום לעשות חגיגה אחת של איתי ואושרי ביחד, שיהיו משפחה אחת, כמו שצריך שניהם. שני תקסים. עכשיו אנחנו שני תקסים לשני עמים. אבל זה מדהים כמה שהם, אתה יודע, ניסו להתפצל ורבו, וזה, ולא רוצה לשמוע ממך, ולא שמעת, לא ממנו, לא ממנו. פתאום אושרי נהיה די-ג'יי, הכי רחוק ממה שהיה. ואז זה, מתחתנים באותו זמן. בדיוק, לא מתחתנים. זה ילד וזה, כן, חגיגות. ובשביל אנחנו צריכים את זה, אנחנו עם אחד, יהיו משפחה אחת, למה אנחנו צריכים את הפיצול הזה? אנחנו בכלל רוצים שהם כולם, כל האנשים אדומים יהיו ביחד. נכון. זה, אדומים שיהיו ביחד, נכון. שביב אלו שיהיה תמיד עם עמוס תמם. עמוס תמם. ומה אני שמעתי? זוהר ליבה נמצא בכלל בספרד, שמעתי עליו כל מיני ידיעות לאחרונה. שמה? שהוא גם היה, זוהר ליבה היה גם חלק מה... נכון, מהשלישייה. הליבה עמוס תמם. הם היו ביחד. רציתי להגיד לך שהסרתי את אפליקציית צבע אדום. למה? זה היה חלק מהחיים שלך. את כל הזמן גם התרדת אותנו עם הזקות בראש פינה וכאלה. אין הזקות יותר מבחינתי. למה? אני בשביעי באוקטובר. כן. לא הזה. כן. הזה. הקודם. הזה? כאילו הזה. לא הקלאסי. כן. אני בשביעי לאוקטובר לפני שבוע. כן. החלטתי שדי. אני מפסיקה עם אפליקציית צבע אדום. למה אבל? כי הרגשתי ש... כי זה עושה חרדות. אני ראיתי אותך פה, את היית מטורללת מזה. כל פעם שיש הזקה, היית אומרת, יש עכשיו הזקה בכל מיני מקומות כזה, בראש פינה, בזה. אביבי, מירון, עכשיו, אני חשתי שזה להיות מחוברת למדינה, ואני אוהבת גם אקשן. אבל היית מתנתקת מפה ועכשיו. כן. כן, אבל לא חשבתי שזה, כולם אמרו לי זה עושה חרדות, לא חשבתי שזה עושה לי חרדות, כי החרדות הן מגיעות, מה זה משנה ממה הם, לפחות שיגיעו ממשהו אמיתי. אבל הרגשתי שהמדינה הזאת גמרה אותי. כן. המדינה הזאת גמרה אותי, ואני לא יכולה לתת לה עכשיו, נתתי לה את השנה הזאת. זהו, די, אני עכשיו לעצמי. חבר'ה, אני עכשיו עם עצמי, לא, אני עדיין במדינה. לפחות באפליקציות האלה, לפחות בלדעת איפה כל יום יש הזקה, די. ואז אמרתי, אני גם אסיר את הטלגרם. את עכשיו עושה לעצמך, כמו שאומרים, אני עושה לביתי. עושה לביתי. אמרתי, אני אוריד גם את הצבע האדום וגם את הטלגרם. אני לא רוצה לדעת לפני כולם, לפני כולם. אני כבר בטלגרם יודעת מתי טיל משוגר מתימן, לפני שהתימנים, בדקות הקרובות, התימנים ישגרו טיל. כן. בדקות הקרובות, אלו, בדקות הקרובות, אמרתי לכם, מה זה נותן לי שידעתי? אני לא רוצה לדעת. אחרונה לדעת. אני לא רוצה להיות מאלה ששומעים את ההזקה. גם זה טוב שתלכי לדברים שלך כבר. השנה הזאת נותת למדינה, יפה, היית מחוברת בכל נימי נפשך ושס הגידך. עכשיו די. אני רוצה להיות כמוך, בן אדם ששומע הזקה, נכנס לזה. זה ממש. ואתה בקדימה לא שמעת הזקה. אחת אולי. הייתה אחת. אחת. גם לא הבנתי אותה, לא הבנתי אותה. לא מבין, הוא כל הזמן מסביר ואני רוצה, לא צריך להבין. כן. יש טיל מתרומם. כן. אז יש הזקה נניח בגלילות. גם כל הזמן מנסים להפציץ את גלילות. אין שם כלום, יש שם בתי קולנוע. מה יש לך? יש שם את המוסד. אל תגידי. אין שם כלום, יש שם בתי קולנוע. את המוסד לבתי הקולנוע. את המוסד לבטיחות וגאות. הם שולחים טיל מתימן, מעיראק, מזה שולחים טיל, ואז יש פה, ואז יש הזקה רק בגלילות והסביבה. כן. אוקיי? אני מדגים את זה לרואינו ביוטיוב, אני מדגים את זה, שולח טיק, ואז יש, פה את ההזקה. ואז פתאום יש הזקות בכל המקומות. כן. למה? אז יש לי השערה. מאותו טיל? מאותו טיל, אז יש לי השערה. שכאילו הטיל מתרומם, והוא בדרכו לגלילות כאילו. ויש הזקה רק בגלילות. כן. ואז מתרומם זה שמפוצץ אותו, אוקיי, מעניין. ומפזר את... שברי עירות. שברי עירות, ואז כל המרחב מקבל הזקות. זה ממש ככה. אבל אז הוא צריך לקבל הזקות אחרות. הוא לא יכול לקבל את הזקה שהטיל קיבל. תיתנו הזקה אחרת לשברי עירות. מצוין. אתם לא יכולים לתת אותה הזקה לטיל שאמור ליפול, ולשברי עירות. שברי עירות, אני מתנהג אחרת לגמרי. לגמרי, וגם אני מבקש... אני רוצה קצת לזלזל בשברי עירות. לא בטוח. קצת, לא, יותר מאשר לטיל. לטיל יש לי משהו אחד, כתבם, משהו אחר. משווה ומעלה, אני רוצה הזקות שונות למדינות שונות. או. תודה. אין הזקה לאיראן. כדין הזקה לעזה, כדין הזקה לחיזבאללה. משהו אחר לגמרי, לבנון, משהו אחר, חמאס פתאום, אני רוצה לדעת מאיפה מגיע טיל, וכמו בטלפון שיש לך צלצולים אחרים, בדיוק, כן, תחליפו. תחליפו. כמו שיש אמבולנס ויש משטרה ויש זה, ואני רוצה להבדיל ביניהם כשאני בדרכים, כי הם לא נראים אותו דבר. נכון. כל אחד אני יודע מה זה, אני נזהה, לאמבולנס אני ישר מפנה, למחבי אש הוא גם יותר איתי, את המשטרה אני תמיד סקפטי שהוא מפעיל סתם כדי לעבור דבר רמזור, אני כאילו, זה אחר. כן. תנו לי להתייחס
אל תתייחסו לכולם אותו דבר. זה לא ככה, זה לא עובד. זה גם משקל לעשות את זה, אתה יודע מאיפה הטיל מגיע, כאילו, לא אתה, מי ש... נכון. מי שיודע. נכון. אז תלחץ על הכפתור. על הכפתור האחר. שתעשה איזה חיוות שזה יגיע, וככה אנחנו לא נפחד מהזקה. נכון. כי היום ילדים ואנשים פוחדים יותר מהזקה. כן. ואם יהיה לך הרבה הזקות, זה מה שמפחיד. אתה תפחד מהכל. לגמרי. ואז אתה לא תפחד מכלום. אם אתה מפחד מהכל, אז אתה לא, אתה לא מפחד מכלום. זה נכון. אתה פשוט חי, נכון. כי אתה הכל מפחיד כבר. כן. אז מה זה, או, זה הזקה, או, זה כמו הזקה, או, כן. זה לא, הזקה שונה. נכון, נכון, נכון. אגב, אני אגיד לך שבטיל האחרון, כן. באיראן, כן. היה גם, לא רק שברי עירות, הטיל נפל, היה מים של הים, שהשפריצו לבתים, כי הטיל אולי נפל בים, אבל הם שכחו שהוא עושה השפרצות. אז כל הבתים היו מים, שחברות שגרות שם, כל הבתים נכנסו למים. וואו. כמו איזה צונמי קטן. זה דווקא זה משעשע קצת. אני לא יודעת, תקשיב, איתני הטבע כלום לא משעשע. נכון. אבל כן, זה עוד איזה... לא, אבל אני שמעתי גם שבים, זה לא, שמעתי את זה דיווח שהוא הרג גם דגים, והיו כאלה שהלכו, ובמקום לדוג דגים, הם כבר מתו, ואז הוא מחק משעת הדגים המתים. ויכול להיות שיש כאן איזה, את לא יודע, כאילו איזה משהו... וואי, למה אין ממד לדגים? כזה... נכון. Under the sea. יש להם כלובי דגים. יש להם כלובי דגים, כן. ואז הוא... לא, איך הוא מדבר עם השני, הוא לא זה. הוא גם לא זוכר. זה כתבם? אין להם זיכרון, זיכרון קצר. כן. אנחנו אין להם זיכרון, מתנסים על דגים. אין להם זיכרון לכלום. כזה אנחנו עושים את זה. יש רעיון חדש במדינה לבטל את המזומן. הוא היה רעיון, את זוכרת... היה לבטל את ה-200 שקל. את ה-200 שקל כדי ללחם בפשע וזה, כי הפשע אומר, טוב, אין 200 שקל, אני מפסיק עם זה, אני פורש מהתחום. תדע לך שאני שמעתי לגבי, דיברנו על ה-200 שקל פעם קודמת, ודיברתי עם כמה אנשים. היה לי כמה אנשים. אחרי הפודקאסט את הולכת לברר. כן, אנשים אמרו לי, ודיברתי איתם, ומסתבר שאנשים שהם חומרים, ידם במזומן, מאוד התבאסו שביטלו את ה-200 שקל. אגב, ידם במזומן זה רק אנשי פשע ומורים פרטיים. אז אחד מהמגזרים, והם אמרו לי שהתחיל להיות בהלה בקרב כל אנשי המזומן, ומכרו שטר של 200, ב-180. הם מנסים להתפטר מזה? כן, רצו להיפטר מה-200. אתה קולט? זה גדול. אנשים שאתה בדיוק, מה, אתה קונה כסף? אנשים קנו כסף, בחרו כסף. אני רוצה להתפטר מהשטרות האלה. אתה קולט? אני קולט, כי זה כאילו מזויפים או משהו. זה לא מזויף. אז מה את היית עושה עם זה, אחרי שקנית 200 שקל? קונה בזה. אז למה הוא לא קונה בזה? יש לו המון. אין לו מה לקנות בזה, יש לו המון. זה לא אני ואתה. זה המון, יש לו המון, יש לו המון 200. אז הוא דפתר מהם. כן, אתה לא יכול... אבל עכשיו הם רוצים ללכת צעד אחד קדימה ולבטל בכלל את המזומן בישראל. אז זהו, למה, מה? שבעצם, אז למה או מה עומד מאחורי? למה, מה עומד מאחורי, כיצד, איך שאתה רוצה תקדם? לא, לבטל את המזומן, כי כדי כאילו להתקדם למקום כזה שכולנו נעבוד עם זה. אבל הם לא רצו לבטל את ה-200, אז עכשיו הם אומרים, נבטל את הכל, לא הבנתי את הגישה. לבטל את המזומן, ואז בעצם לממשלה תהיה, יהיה לה ידע לגבי כל תשלום שעובר בזה. לא יהיה שחור יותר. אני מבינה, אבל הם אמרו, לא רוצים לבטל את ה-200, ואז הם רוצים לבטל הכל? כי את ה-200 הייתה התנגדות וזה, אז לא בטוח שזה, אז יאמרו, טוב. היה להם סוכן טוב ל-200. בועז בן ציון, הסוכן טוב, אמר לו, איי, די, די. אז אתה מבטל את ה-200, אתה מבטל לי. בקיצור, יכול להיות שיבטלו את כל המזומן. ואז בעצם כל פעולה שתעשי עם כסף, נותנת ומקבלת, המדינה תדע מזה. אין יותר שחור. אין יותר אינסטלטור וזה. אין יותר מישהו שמסתובב עם בוכתה. אין. או משהו כזה. זהו. אבל... לא טוב. לא טוב? כאילו, לא הייתי רוצה שהמדינה תדע על כל הפעולות הכספיות שאני עושה. כאילו, זה כן טוב לאנשים עצלנים, וזה כמוני שלא סוחבים כסף, אין להם כלום, מאבדים דברים. כן. אבל אתה צריך גם את האופציה להתקמבן. נכון. כאילו, באמת. נכון. תארי לך שאין יותר, אין יותר מזומן, אין יותר כספומטים, אין יותר את הדבר הזה, אין יותר את ה... כאילו, במחשבה שלי, ברור שלא צריך להיות מזומן כן. בעולם. כאילו, זה מטופש שאנחנו עדיין נסחבים עם מטבעות, כאילו, אנחנו בימי הביניים. מה זה שאנחנו מסתובבים עם מטבעות או עם שטרות? מה זה הדבר הזה בכלל? נכון. מה זה, אני מסתובב עם כסף? זה באמת נראה משהו ישן. יש דברים שאנחנו עושים עכשיו שאני בטוח שהם ישנים. נכון. לנהוג נניח. ישן. זאת עבודה שלא יכול להיות שאנחנו נמשיך לעשות את זה. להחזיק הגה ולהחליט איך זה כזה דבר ישן. נכון. מכני כאילו. נכון. כאילו, שאנשים מהעתיד יגידו איך הם עשו את הדבר הזה, איך הם שעה שלמה הוא עמד בדרכים והחזיק הגה? כן. מה, הוא דפוק? נכון.
אבל אז יש את האנשים שרוצים לחזור לפעולות האלה. כן. לקטוש תבלינים, לזה. נכון, חוזרים להילוחים באוטו. כן, כי וואי. כי זה יותר כיף. כן. כדי להרגיש את הנהיגה. לפתוח את החלון עם ה... עם, ה... עם ידית. עם ידית, ולא כן. עם החלון החשמלי. נכון, לשמוע תקליטים בוויניל ולא בספוטיפיי. זהו, ואז יש את הרומנטיקה של המכניקה. ואתה אומר, ואתה אומר, אני רוצה לחזור לרומנטיקה של המכניקה. ואת רוצה לחזור לרומנטיקה של המכניקה? מה פתאום, אני עצלנית. אבל רק אני מוטרדת, כי לא בא לי ש... כל מה שתיארת כאן זה חלק מה, אתה יודע, מעולם הקונספירציות של העולם החדש, שלא יהיה מזומן וישלטים בנו וזה. בדיוק. אבל זה לא קונספירציה, באמת אין מזומן ושולטים בנו. שולטים בנו, אה? לגמרי. לפחות שישלטו טוב. נכון. אני אומרת, אם אתם שולטים... שיש אם אתם שולטים, כן, שתעשו סבבה. כאילו, גם, אתה יודע, בכל השבוע הזה שהם אומרים, הטקס הממלכתי, כן, הממלכתי, כן. בית ספר, חשבתי על המילה ממלכתי, כן. בית ספר ממלכתי. מה זה ממלכה? אנחנו בממלכה? אם אנחנו בממלכה, אז אוקיי, אז שתהיה פה ממלכה. נכון. למה זה ממלכה? נכון. זה דמוקרטיה. ממלכה, ממלכתי. אנחנו יהיה ממלכה. אם אנחנו ממלכה, אז תביאו ממלכה. מלך וזה, ולא יודעת מה יש. צריך להשתחוות לפניהם וזה, עם כל הדבר. מלך, כל הדברים המלך. כן, נכון. הייתי השבוע, יצא לי פעם ראשונה, לאכול בסביח של עובד. עובד. עובד? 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 עובד. עובד. אוקיי. עובד. קניתי שם עוגה ליד, לראש השנה וזה, לזה. כן. ואמרתי, וואלה, אולי פעם אחת אני אוכל שם, כי תמיד זה מוסד כזה וזה, שבאים לזה. זה לא המוסד. לא, זה לא המוסד. לא, זה לא יתחילו לשלוח טיל עם הזה. לגבעתיים, קצנלסון, המוסד לבלאפל. עכשיו, יש לו את הסלנג שלו. כן. זה כבר לא לחצרץ לך וזה? לא, הוא אומר לי, תגיד, כמה אתה רוצה בדרבי? אמרתי לו, מה? אמר לי, מה זה שמחה, כמה אתה רוצה בדרבי? אמרתי לו, אין לי מושג בזה. ואז מישהו לידי, שהיה הראשון בתור, אמר, הוא מתכוון כמה חריף אתה רוצה. אז אמרתי לו, תשים לי אחד-אחד. יו, איך ידעת, לי... רק יש לא לו טוב ואדום. לא ידעתי, אני יודע, דרבי, אני יודע... יש לו טוב ואדום. כן. כן. אז אמרתי לו, שים לי אחד-אחד. אז הוא אמר לי, לא, אמרתי לו, שים לי 2-1. אז הוא אומר לי, מאיפה שתיים, מזה או מזה. גם לא הבנתי מה הוא רוצה, כאילו, לא נכנסתי... ואז הוא שם לי, אז הוא אומר לי, מזה שתיים, מזה שתיים, אמרתי, תשים לי מזה שתיים וזה, רציתי כבר לסיים את האירוע, גם היה תור, ואז הוא אומר לי, הפועל מכבי? כבר הבנתי שכאילו זה, שים לי הכל, שים לי הפועל, שים לי מכבי, שים לי מה שאתה רוצה. עכשיו, אני לא מבין את המוסדות האלה, שרוצים שאני אכנס לתוך הסלנג שלהם. כן. עכשיו, לא, את יודעת, אני לא שוחה בחומר. לא. למה אתה כופה עליי את ה... את הדיבור שלך, כאילו, אני רק רוצה לאכול, אחי. אני לא צריך את כל הדבר הזה. אני לא מבין בכדורגל, אני לא יודע מה זה הפועל. תן לי קצת חריף, קרוב. תן לי את הזה שלי, תן לי ביצה, תפוחה דמה, תעזוב אותי מה שאתה רוצה לאכול. לך לפלאפל ליד. באת לעובד. מה אני מקבל פה? עובד. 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 אבל לא, לא... באת אליו. אתה רוצה את השואו. אבל יש לי גם את הלחץ, אני כאילו בן אדם שמלחץ, שאני עומד ויש תור, ואחריי וזה, אני לא רוצה להיות ה... אתה ציפית לחצרץ לבצל? אתה ציפית לזה. כן, שזה אני גם מבין. הטקסט הזה, בדיוק. קוננת לאודישן הזה. אני ערוך לדבר הזה, ואני מגיע לתור, וזה פתאום הפועל, מכבי, דרבי. כן, והדרבי זה באמת מלחיץ. מה זה? מה זה הדבר הזה? נתקעת עם אמבה כאילו בסוף? נתקעת, כן, לא, רציתי אמבה. רציתי הכל, תן לי הכל, בלי שאלות, בלי זה. אני גם לא כל כך אוהב ששואלים אותי שאלות. אני לא אוהב לשנות מנות. מכירה את אלה שהולכים למסעדה והם משנים מנות? כן. תשים לי את זה בלי זה, תשים לי את זה. לא, השף עבד על זה, עשה את זה. חמוד אתה. כן, לא, גם אני מכבד את השף. לא בלי פטרוזיליה, בלי פטרוזיליה, אז אל תיתן לי את המנה הזאת. נכון. נכון, כאילו, אני לא אוהב שמתערבים לבן אדם ביצירה שלו. זה המנה שלו. הייתי בבית קפה וחברה הזמינה תה קר בלי תיון. למה? זה מים. כן. אני פתאום אמרתי, את רוצה מים. זה תה קר בלי תיון. כאילו שלא היה, מים. לא שכן שם תיון. אני לא יודעת, כמו שמזמין תה בלי תיון. כן. אני גם לא יודעת, זה עם ננה אולי? אולי מים עם ננה. אה, עם עלים כאילו. מים עם ננה בלי תיון. תה קר בלי תיון. אז את הלכת למסעדה בשביל לשתות מים עם... כן, גם די... להוציא דברים מהמנות. לא, בכלל, כן. גם אנשים שהולכים במסעדה, או זה, ואוכלים חביתה. כאילו, מה אתה אוכל חביתה במסעדה? למה, מה? מה, למה, מה? תאכלי בבית חביתה, כאילו, את הולכת למסעדה, תאכלי את הדבר ש... אחי, כאילו, מה אתה יושב? ארוחת בוקר, כאילו. ארוחת בוקר, טוסט. איזה חביתה, כאילו, לא... טוסט, סלט. פתאום שאנחנו מדברים, הזכיר לי את הפודקאסט של אילון מאסק, שאמרתי לך שבוע שעבר. כן, שאמרתי ש... מה הקטע עם חביתה? מה הקטע עם זה? מה הקשר לאילון מאסק? דיברת על זה שהוא דיבר על זה ש... ואחר כך חשבתי על זה וניסיתי, אמרת שאי אפשר להכניס פלאפונים לחלומות. כן. וניסיתי להכניס לחלומות שלי פלאפונים, וזה לא עובד. כן. זה באמת נכון. אז יהיה לנו הודעה קולית בעניין, ששלחה לי מאזינה מהממת. אוקיי. אבל
אני אגיד לך, אני אגיד לך. מה זה קשור לחביתה? האילון מאסק. לא, כי התחלת להגיד, אני לא רוצה שיגישו לי חביתה, וזה הזכיר לי את הפודקאסט של אילון מאסק. כן. שהוא מדבר כאילו על דברים קטנים. ומעצבנים. ופילוסופים. אבל גדולים, קטנים אבל גדולים. אז מה הוא אומר? ומסתבר שזה לא הוא מדבר, זה לא, אפילו לא AI, זה סתם פרצוף שלו, ועל זה מולבש קול של מישהו. אה. נועש. לא, זה פייק. אוקיי. זה לא אילון מאסק. אוקיי. וכתבו, איזה בושות. אז זה לא אילון מאסק, זה סתם משהו. אוקיי. לא משנה, אבל החוכמות הן חוכמות. מה זה משנה אם זה אילון מאסק? בדיוק. מה זה משנה? החוכמות הן חוכמות. החוכמות הן חוכמות. נכון. תוציאי סלוגן כזה. נכון לגמרי. כן. חוכמות הן חוכמות. לא משנה מי אמר אותם. טוב, רציתי להגיד לך בקשר למלחמה ולכל הדברים האלה, שאולי אחד הדברים הכי חשובים בכל הקטע של טלוויזיה, ולהתעדכן, אמרת מקודם שאת לא, שיצאת מהעדכונים וזה, זה שאת פותחת את הטלוויזיה וישר יודעת כאילו את הנתונים הכי חשובים. כן. איפה זה קרה, מה קרה, נכון? זה כאילו הדבר ראשון של... עכשיו, נניח בואי נזרוק אותך לפיגוע ביפו, שהיה שבוע שעבר. כן. פיגוע ביפו, פיגוע קשה מאוד. את פותחת איילה חסון, בואי תשמעי את המידע כמו שהוא מגיע, דבר ראשון, איילה חסון ברגעים הקריטיים. על חשד לפיגוע בסדרות ירושלים ביפו, כרגע אנחנו... תל אביב. כן, תל אביב יפו. בתל אביב יפו. סדרות ירושלים ביפו, יפו תל אביב. באזור התחנה המרכזית הישנה, כן. סדרות ירושלים. לא, זה איפה שהבורקסים. או ביפו, סליחה. איפה שהבורקסים, סליחה. כן, כן. אנחנו לפי הבורקסים. לפי הבורקס, לפי הגלידה. בורכה אצטדיון בלומפילד, נגיד ככה, אזור הטיילת, הרבט סמואל. סדרות ירושלים. הדיווח הראשוני הוא על מספר נפגעים. עכשיו, נניח את פותחת את הדבר הזה, את יודעת איפה זה היה? את שומעת רק את זה, את יודעת איפה זה היה? כן. זה תחנה מרכזית. לא, לא, איפה שהבורקה שם בפינה, גלידה, גברתי, או שיש לך את המידע ותתני את המקום, סתם נזרוק, יפו, תל אביב יפו. יפו או תל אביב? תל אביב יפו. זה רמת נינוחות. במשפחה שלך אתה לא כזה נינוח. אתה אומר, אוקיי, אני לא אגיד מה שאני חושב. זה הבורקס. בוא נה, יש לו פטריות שם. טעים, מוות. לא, גם להגיד ביפו זה ליד הבורקס. כן. זה הכל, כאילו... זה גם לא ליד הגלידה. הגלידה זה ליד כיכר השעון. הגלידה זה הכל. זה סתם. אבל זה באמת רמה גבוהה. זה ממש, כן, של זריקה, של זריקה של מה שקורה. מה ש... זה כאילו, את מצפה מהבן אדם שנמצא בטלוויזיה, שיהיה שונה מהדבר הזה לא, שאנחנו... לא, אתה מצפה, אני מצפה שיהיה כזה ואפילו פחות. כן. אתה ראית שהשבוע היה לה חסון קטע עם שחר חסון? בטח. שם בדיוק אותו דבר, היה לה חסון, נכון, שחר חסון. נכון, מה בטח. מה נכון? נכון, זה אותו שם משפחה. חשבת על חסון וחסון? בוודאי, לא סתם הם שניהם מתחום ה... ויש לך את הקטע הזה? יש לי את הקטע, אבל אני אקחי איזה שנייה להיצא אותה. כי תחפש את זה, אז איילה חסון עירכה בפאנל שלה מישהו שהיה בהופעה של שחר חסון, ושחר חסון... מה זה מישהו? היה הפרשן שלה לענייני איראן. אה, נכון, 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 נכון. היה בתוך ההופעה של שחר חסון, ובואי תשמעי את הקטע ש... רגע, אבל איך אני אמצא את זה? לא משנה, אי אפשר למצוא כלום כבר, באמת, אנחנו... לא, אפשר, אפשר למצוא. זה היסטוריה עתיקה. והוא חזר אליה לאולפן, ו... טוב, זה יהיה לי ממש ממש קשה למצוא את זה כרגע. לא נורא. לא, אני לא אוהב לא למצוא קטעים. זה מרגיש לי פספוס מסוים. רגע, זה... טוב, אני לא מוצא את זה, אבל... אוקיי, טוב. מה שאיילה חסון אמרה זה... הוא בחור חמד, שמעתי על שחר חסון, שמעתי שהוא... שהוא שוס. שהוא שוס. נכון, מדהים, נכון, מדהים. נכון, נכון. שמעתי שהוא שוס. נכון, נכון. שזה מה שאהבנו. בכל מקרה, הייתה אזעקה השבוע, גם בתל אביב. כן. והייתי בבית קפה, והתחילה להיות אזעקה, ובגלל שהייתי אז עדיין מנויה לצבע אדום, אז היה כתוב לי, תל אביב מזרח, תל אביב דרום, ואני בתל אביב צפון. כן. ואני מתחילה להרים שם את כל הבית קפה. קומו, קומו, יש אזעקה, תכף זה יבוא לפה, אומרים לי, אבל לא שומעים. לא, לא, יש לי, אגב, שם החלטתי שדי. כי זה לא היה שם בסוף. איפה המרחב מוגן? מה אין לכם פה מרחב מוגן? הוא מסכן ברולדין, יוצא רגע, אני יודע, לא, תסדרו את זה, זה. איילה חסון גם שם. אה. בבית הקפה הזה. יושבת? באה לקחת רולדין. אני באלם. ואמרתי, אם עכשיו הנופל פה טיל, ואני עם איילה חסון. זה אני, זה אי, זה זה, זה. יואו, זה שוס, זה שוס. זה שוס, אבל לא היה בסוף הזקה ב... ולא אמרת לה כלום? לא, הכל התבלגן. אה, הכל התבלגן. מה עכשיו אני? עכשיו יש לי הזקה לראש. רגע, אני אשמע לך את רגעי הזקה. הזקות במרכז, בשפלה, בשרון ובשומרון. הנה, שעברו לניר דבורי, בהזקות שהיו בשומרון. ואת רוצה, כמו שאמרתי, את רוצה לדעת המידע. כן. בוא נשמע. אני
כן, אנחנו התחלנו. נכון, מדבר בטיל קרקע, קרקע, טיל בליסטי אחד ששוגר מתימן. אתם שומעים אותנו עכשיו, רפי? כן, כן, היטב. אתם שומעים אותנו עכשיו? כן, שומעים. בהחלט, ניר. אני אומר, מדובר בטיל קרקע קרקע אחד, טיל בליסטי אחד ששוגר מתימן. אתם שומעים אותי? כן, כן. בהחלט. אני לא יודע אם אתם... כן, אתה צודק. דבר כבר. טוב. מדובר בטיל קרקע קרקע אחד ששוגר מתימן. כן. אמינו יורת... אתם שומעים אותי? כן, כן, ניר, כל הזמן. טוב, יש לנו קשיי תקשורת. מה אתה אומר? יש קשיי תקשורת? באמת לא, אף אחד לא שם לב. קודם כל, איך זה לא קורה כל הזמן? נכון. כל הכבוד שזה לא קורה כל הזמן. נכון. זה פשוט עובר כל ה... אין בעיות כל הזמן. גם איך באמת בן אדם יכול לדעת ששומעים אותו? זאת אומרת, הוא מתחיל לדווח, אף פעם אתה לא יודעת אם שומעים אותי. עכשיו אני מדבר איתך, אני לא יודע, את שומעת אותי עכשיו? ספציפית אני רואה אותך. נכון. אבל הוא גם לא רואה אותו. נכון. אז הוא לא יודע אם שומעים או שיש דילי. ועוד גיא ורון עוד בצפון, אז איך הוא יודע ששומעים אותו? עוד יותר רחוק. זה ניר דבורי. זה דבורי עוד במרכז. נכון. אתה רואה, אני לידך ואנחנו לא מבינים את השני. לא, במרכז זה קרוב. לא, אבל גיציץ, גיציץ. מה, גיציץ, מכיסים אותו מסכן, הולך לקופה, אתה רואה אותו בחדרה, במרכליות. נכון, נכון. גם היה לו את הפרטנר הכי גרוע בעולם לשומעים אותי. נכון, שהוא גם ככה בדילי. אחי, כן, גם ככה הוא לוקח את הזמן. שומעים, שומעים. נו, מה... אבל אתם שומעים אותי? כן, שומעים. נו, עכשיו, עד שהוא אומר כן שומעים, הוא כבר לא יודע... מה זה עד שהוא אומר, גם ככה יש לו את אפקט החלונות לרפי רשף, כי הוא המציא את החלונות. נכון. אז הוא כבר זה נהיה חלק ממנו, גם בבית הוא לוקח לו דילי עד שהוא עונה. נורית, נורית, את שומעת אותי כרגע? כן, אני שומעת. תהנני. בואי נצא למסעדה. אחי. אוקיי, אני יוצאת. לא נורא, כבר נרדמתי. בקיצור, אז הם, אול, זה גם אול לא עונה, כן, לא, אול לא כן, שומע. כן, אי אפשר ככה, אבל הבן אדם, תראי, אנחנו בסופו של דבר הלקוחות של הדבר הזה, אני לא יודע, בסופו של דבר כן שומע, תראה, לא שומע, איפה הזקות? בתקופה כזו נגזר עלינו, באמת נגזר, נגזר עלינו, עלינו. כאלה תקלות. צודק. איך אפשר שלא כאלה תקלות? נכון. מפה, משם, משם, מפה, נכון, אין פה. נכון, זה חלק מהעניין. חלק טוב, מעניין. נשמע פודבק שהגיע אלינו? בטח, בבקשה. וואו. בבקשה, כן. הנה זה בא. של הפודקאסט. רגע, נשמע מהתחלה, סליחה. אהלן, אני ורד, ורד של הפודקאסט. זה לא מחייב באיזושהי דרך להמשך פודבקים. אבל דבר ראשון, כמובן, כמובן, אני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד, לדרור ואת הדר, את הדר ודרור ביחד, בנפרד, אהבת אמת. זה כמו אמא ואבא, אני לא יודעת לבחור את מי יותר. לא צריך לבחור. זה מטורף, ממש. אוהבת. זה דבר אחד. הדבר שרציתי להגיד זה שאחרי ה... פודקאסט הקודם שדיברתם על זה, שאנשים לא חולמים על טלפונים, אז לי היה חלום עם טלפון, שמישהי גם לקחה לי אותו ומלכדה אותו, ולא יכולתי, והיא אמרה לי שאם אני אלחץ את הקוד שלי, אז הטלפון יתפוצץ, וזה היה מזמן, זה היה לפני עונת הביפרים המתפוצצים. אז זה מה שהיה חשוב לי לומר, חוץ מזה, תמשיכו, אתם מהממים, אני צוחקת תמיד, ותודה רבה. חשוב ממש, כי... אני כבר אמרתי שזה פייק, אילון מאסק. אני לא הבנתי מה פייק, זה שהתובנה היא תובנה נכונה, לא, זה כאילו... לא, מי המציא את זה? את חלמת על טלפון? לא, אבל הנה היא חלמה על טלפון. אז היא היחידה בעולם. אז יש עוד את הכל. אז בוא נשמע עוד אחד. אני אומר לך, שבוע ניסיתי להכניס טלפון לחלום, ולא הצליח לי. אני אגיד לך מה תשמיע. איפה, הנה את זה, תשמיע את זה. הנה. היי חמודים, אדר ודרור אהובים, אני חנינה, ארגנטינאית. עם שם של סבתא מרוקאית, מאזינה קבועה של הפודקאסט. תודה. ורוצה להפריך את התיאוריה של אילון מאסק. לי יש חלום על סלולר כבר שנים, חלום חוזר, שההורים שלי לא בחיים, ואני חולמת שמישהו מספר לי שהם בחיים, לא בעיר, ואני מנסה להתקשר ומרגישה שהזנחתי אותם כל הזמן, ואז אני אומרת, טוב, אני אתקשר ואני אבוא אליהם, ורוצה לדעת בדיוק איפה הם. אז אני לוקחת את הטלפון, והטלפון, כל לחצן שאני נוגעת בו הוא נמס כזה, ואני לא יכולה לחייג את המספר שלהם. אז יש חלומות על סלולר, ואצלי זה שנים, וזה חלום קבוע. חיבוק גדול, ואני מאוד אוהבת אתכם, ותמשיכו, תמשיכו. אתם עוזרים לנו בימים הקשים האלה. תודה, חמודה. איזה חמודה, חנינה. יואו, אז היא בן באמת חולמת על... אתה רואה? אני אמרתי לך זה. טלפון, זה באמת פייק. אני לא יודעת, אבל תלוי גם על איזה טלפון היא חולמת. אם זה טלפון ישן של החוגה... אולי נוקיה. חוגה אין בעיה לחלום. או נוקיה, רק בדורות הקודמים. אבל על הסמארטפון? כן. טוב, אני אמרתי לך זה פייק, אבל לא נורא. לא, זה נשמע חכם. לכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז זה הכל יוצא מן הכלל, אין כלל. אז בסדר, זה אמר. פודבק נוסף ואחר לגמרי. דרור, אני חייב פעם אחת לשלוח לכם את כל הניסיונות הלא מוצלחים של ההקלטה לפני כן. האמת היא, זה די מצחיק. באופן אובייקטיבי כמובן, כן, אני...
אז רציתי להתחיל לומר לכם תודה על חולי המזל טוב. סליחה, פתיח. שלום, אסף אופנועים כאן. כמובן, דרור תיקן אותי לגבי אופנועים ולא אופנועים, כיוון שזה אופן ולא אופן, ואופנועים, פשוט זה יותר קל לומר את זה, זה כזה נורא חוצה מהפה, לעומת אופנועים, זה משלב כזה מאוד גבוה. אז כן, אסף אופנועים כאן, רציתי להגיד לכם תודה רבה. כן. על חולי המזל טוב מכם ומהבוס שלי. נכון. לא אגיד מפדח, כי זה לא מפדח, זה כל הכבוד לו באמת שהוא עשה את זה, בגלל המתקדם. אני זוכר ששבוע שעבר הקראנו הודעת טקסט שהבוס שלו של אסף אופנועים, שלום מזל טוב, אופנועים. תודה רבה לו ותודה רבה לכם. תודה לכולם, בסדר. הוא מאוד מעורב בעניין הזה, למרות שהוא אגב לא שלח את זה כהודעה קולית, שלח את זה כהודעה טקסט, הוא מאוד מעורב, הוא ביקש ממני לבקש מאיתמר שיגזור את הפודבקים שלי, ישלח לנו את זה שנוכל להעלות את זה כרילס, זה לא קרה כי אין אצלכם הנהלה, והבוס שלי נזכר בזה לפני יומיים, אחרי הרבה זמן, כי גם אצלנו אין כל כך הנהלה כנראה, אז תודה רבה לכם, תודה רבה לו, על איחולי המזל טוב, זה יום הולדת 30, זה באמת לעבור איזשהו סף מאוד גדול בחיים, מלהיות בן 20 ולהיות 30, אז תודה רבה לכם ותודה רבה לו, אין לי כל כך רעיון לפודבק שנוגע לאופנועים ומכוניות. אז כל זה לא, אין כלום. באמת, אני הקשבתי לפרטים הקודמים ולא מצאתי איזשהו משהו על אופנועים ומכוניות, אז בחרתי לשאול אתכם שאלה. בבקשה. מה לדעתכם, לא נתעסק בבטיחות, כי בטיחות זה באמת כל אחד יש לו את הנושא שלו וזה כואב קצת, מה לדעתכם יותר נוח, מכונית או אופנוע? זה באמת מאוד מאוד מעניין אותי לשמוע מה דעתכם לגבי זה, כמשתמשי מכונית ואופנוע, ובשבוע הבא אני אשלח לכם פודבק לגבי מה הדעה האישית שלי, יכול להיות שאני אביא איזה נקודה מעניינת, יכול להיות שאני פשוט אחזור על דברים שאתם אמרתם, אני לא יודע כי אני אקליט את זה לפני שאני אשמע את הפרק שלכם, כדי שזה יהיה מעניין. המון פרוצדורות סביבה. מעט תוכן, הרבה פרוצדורות יש בה. אם השמעתם את כולה, אז באמת תודה רבה, ונתראה שבוע הבא, ושיהיה... בכיף, בכיף, אסף, בכיף. חתימה טובה. בטח, גם לך, אסף. רגע. הוא ממשיך, מה אומר? הוא ממשיך? פנייה אישית לדרור, יצא עכשיו פורצה 750, בבקשה. פורצה, לא פורצה כמו שאומרים בארץ, פורצה זה כוח, עוצמה באיטלקית. פורצה זה המצאה בישראל שנוצרה על ידי ישראלים. אז עכשיו יצא לקטנוע הזה גרסה חדשה, עם עיצוב מאוד מאוד יפה. טוב, אני לא אקנה עכשיו. ממש שונה מהעיצוב הסטנדרטי שיש כרגע. שימו לב, קראתי איזה קטנוע, למרות שזה גדול, למרות שזה 750 סמ"ק, נכון? זה קטנוע בישראל, ההגדרה אומרת שאם הברכיים מסוגלות לגעת אחת בשנייה, זאת אומרת, אין ביניהן את השלדה ואת המיכל דלק ואת כל הדברים שיש באופנוע, שממש מפרידים בין הרגליים, אז זה קטנוע. הגדרה מאוד מוזרה, אבל זאת ההגדרה, זה ככה גם בחלקים נרחבים מהעולם, ההפרדה הזאת. אבא שלי קורא לזה גדלנוע, כדי, מה שנקרא, כי זה מבאס קטנוע. זה לא אופנוע כדי שאופנוענים לא יעלבו, וזה לא קטנוע כדי שרוכבים על זה לא יעלבו ויגידו שהם קטנוענים. כן, נכון. אז זהו, שיהיה מה צורקה למי שצר, ורכיבה מענה למי שרוכב. קטנוע, כאילו, מה זה קטנוע? אתה לא על קטנוע. זה כאילו קטנוע בהגדרה של זה, כן, ואני שונא שאומרים לי, אתה על טוסטוס? לא, אתה אופנוע. אני קורא לזה אופנוע, אבל זה קטנוע. למה? לפי, לא שמעת הגדרה שלו, הוא כבר 10 דקות מגדיר את ההגדרה של אופנוע וקטנוע. אני הייתי בעין הנהלה של הפודקאסט ושל ושל הזה. כן. קודם כל, יש פה הנהלה. נכון. גם שם יש הנהלה. נכון. אבל אתה, אופנוע זה גדול וקטנוע זה קטן. בסדר, אוקיי, אבל שלי זה גדול. כן, אבל הוא בהגדרה של ה... לא מעניין אותי, אני אופנוע זה קטן. את צודקת. גדול. כן, את צודקת. אני לא אוהב שמבלבלים בין הגדרות. קטנוע זה קטן, אופנוע זה גדול, דולפין זה דג. לוויתן זה דג, זה לא יונק. עגבנייה זה ירק. כן, נכון, שיש פתאום אבוקדו, זה פרי. כן, עזבו, כל מה שמלוח הולך לירקות, כל מה שמתוק, פירות. די, נגמר הסיפור. כל מה שבמים הוא דג. אבל אני נגיד אוהבת ששמים... מה זה יונק במים? מה זה יונק? סביצ'י מנגו, אני אוהבת את זה. שמכניסים פירות לאוכל. בסדר, אבל את מודעת לזה שזה פרי באוכל. אבל מה זה יונק במים? איך הוא יונק? יש לו חור. איך זה לא נרטב? הוא יורד לנשום. איך? למי יש חור? לדולפין או ללוויתן? חור בגב. כן, לדולפין. לדולפין? כן, לוויתן הוא דג. דולפין הוא יונק. אוקיי, איך הוא יונק? איך הוא יונק במים? איך הוא עושה את זה? הוא דג. יש לו סינר ענקה. היא באה לו עם סינר ענקה, משאבת ענקה של זה. אין, אתה דג, אחי, מה אתה עכשיו... אני, לא, גם אני... עזוב, נו, בא, באמת. אז אסף שאל אותנו על רכב האופנוע, אבל אז הוא פתח כבר לכל הזה. נכון. מה יותר נוח? אני אגיד, זה רכב. רכב כאילו יותר נוח, אבל וואי, אופנוע... וואי, הייתי תוכל תגן על האופנוע. לא, אני אומר, יותר נוח לשבת, יושבים בטח וזה. בטח יותר נוח. אבל אופנוע, מה, זה חיים אחרים, אני כל החיים שלי באופנוע. אני לא יכול לחשוב על לבזבז את החיים שלי, על להחכות הוא ב... הוא לא שאל על מה אתה לא יכול לבזבז נוח. את החיים. נוחות. נוחות. נוחות, כן. בישיבה. לא, נוחות. נוחות. נוחות זה גם, אתה יודע, בלי פקקים, נוחות, מה נוח יותר? אופנוע. אוטו. אוקיי. אני חושבת שאוטו זה... כמו האלטר איגו,
אז הפוך, מה יש באלטר אגו, התחתית של ה... איד, איד. אני חושב שכל בן אדם, תכנס את האוטו, אתה רואה את ה... אתה רואה את הבן אדם. האוטו מלמד על הבן אדם. הכל, אתה רואה שם, האוטו זה הנפש החופשייה של האדם. מה שהוא לא יכול להיות בבית, הוא באוטו. זה מבולגן, זה לא משנה, זה כמו בית, זה בית, האופנוע הוא לא בית. זה בית קטן, נכון. כן, מה שיש לכם בקסדה מאחורה זה בית כזה. לא תופס כל כך מכלי תחבורה, אני לא תופס מזה, אני לא מתעסק בזה, אני רוצה שזה יביא אותי, כאילו אני לא... לא, אתה משלם הרבה כסף לכלי תחבורה, די, זה אני לא... לא, אני לא משלם הרבה כסף, יש לי אותו, אני לא מחשיב אותו. לא, אתה אופנוע, אתה משלם הרבה כסף, לא? כי הוא באמת הגלגלים שלי, אבל אני לא מדבר עליו כל היום, אני לא מתייחס אליו. אבל אתה לא מדבר על הרבה דברים כל היום. לא, אתה בן אדם מאוד צנוע, אולי האופנוע צריך להיכנס לאמבטיית קרח, אתה צריך להכניס את זה. נכון, נכון. טוב, פודבק נוסף, בבקשה, הנה איגר אלינו, בבקשה. היי דרור והדר, הדר ודרור. היי. שוב אני, הדודה הרווקה המגניבה של הפודקאסט. לא רוצה ללכלך או לסכסך, אבל במשפחות זה מה שעושים נראה לי. אוקיי. ואני שמתי לב שאני בינתיים מתמידה וכזה היה בוט מחוז. זה אצלה. לא יודעת, האופנוע לפודקאסט. לא. זה אצלי, אני לא יודעת בכלל מה קורה איתו, נראה לי היגר לניו זילנד. רגע, מי זאת? תני לנו... אני לא יודעת, הרווקה של הפודקאסט, אבל בוא נשמע את זה מההתחלה. לא, יש פה בעיה, יש פה תקלה. היי דרור והדר, הדר ודרור. כן. שוב אני, הדודה הרווקה המגניבה של הפודקאסט. לא רוצה ללכלך או לסכסך, אבל במשפחות זה מה שעושים נראה לי. ואני שמתי לב שאני בינתיים עדה, וכילד של הפודקאסט פוז, לא יודעת, האופנועים. רגע, אולי נחזור לזה תכף. נחזור לזה בהמשך. זה כבר דיר דבורי, שומעים אותי? כן. טוב, פודבק אחר, תכף אני אחזור לאהוב. היי אדר ודרור, אני רוצה בבקשה מהיום להיות מתויג בתור הפומפייה של הפודקאסט. פומפייה, יפה. אז אני אשמח לשתף אתכם ששמעתי את הפודקאסט, סליחה, את הפודקאסט הראשון שלכם. רציתי לדעת כאילו מה היה בעצם בפודקאסט הראשון למניינם. וואו. אמרתי, להיכנס, פתחתי את הספוטיפיי, ירדתי למטה, גלגלתי, ממש הלכתי המון זמן אחורה, הגעתי לפודקאסט הראשון שנקרא אחרינו המבול, לחצתי על הפליי, ובעצם היה פודקאסט רגיל, לחלוטין. מה? כלומר, לא... לא יכול להיות. טיפיתי לשמוע כזה, היי, כאן דרור, נכון. רפאל, ואני אדר לוי, ואנחנו נדבר פעם בשבוע, לא נסתום, נדבר על ענייני... לא, היה הצגה. פודקאסט רגיל, דיברתם, פתחתם זה, העליתם את דודו ארז באמצע, נכון. דיברתם על נועה קירה שהשתחררה, ואי אפשר להם על האויבים שלנו, על חמאס. יואו. באמת, כאילו, לא הבנתי מה קורה, אז כאילו, אני טועם, היה... עוד כמה פיילוטים, עוד כמה פודקאסטים ששמעתם לפני ולא שמענו, או שפספסנו. אני אשמח לבאר את העניין הזה איתכם. שאלה יפה. תודה מראש, תמיר אמזלג, הפומפייה של הפודקאסט. תמיר, אין עליך, באמת אחת הפומפיות, ויש אחרים שהם פומפיות, אבל אתה הפומפייה. לא, זה יצליח למתג את עצמו. לנו יש היסטוריה, אנחנו איזה 130, 140 פרקים כבר. אז יש לנו היסטוריה, אנשים שעושים פודקאסט 3, פודקאסט 4, אין להם היסטוריה, זה התחיל עכשיו. הרבה אנשים מתחילים עכשיו פודקאסטים. אנחנו יש לנו... כן, אבל יש לנו גם היסטוריה חוץ מהראשון. מה יש לנו היסטוריה חוץ מהראשון? אתה לא זוכר. לא זוכר כלום. הוא לא זוכר כלום. הוא לא זוכר שום דבר. ספר לו את הסיפור עם איך התחלנו. הכל התחיל. ברדיו? עזוב את הרדיו. אז עוד אחורה? לא, אחורה, קדימה. איפה את הולכת איתי? קדימה, קדימה. נו. דרום שולח לי וואטסאפ, רוצה לעשות פודקאסט. נו. או פודקאסט. זה היה התחלה. איפה אתם? נכון. ואמרתי לו, כן, בטח. כן. אני אז באתי מאסכולה, כן. שחושבת שפודקאסט צריך להיות לו איזשהו תכנון. נגיד, כמו למשל סיפורי התנך. או למשל... האמת זה רעיון טוב, למה לא היה לנו תכנון מההתחלה? אז חבל שאתה לא זוכר, כתב עליה. או למשל, מה עומד מאחורי מכוניות וקומיקאים. יפה! לא חשוב, חשבתי שצריך להיות נושא. פורמט. נכון. ואז נפגשנו עם איתמר, המנהל. זה אני זוכר, בקפה. בקפה טאטי, בגבעתיים. נכון, נכון. ואני הכנתי בבית, ממש... מה להגיד? מה זה מה להגיד? שתי מילים, סיפורי תנך ומעוניות, או משהו כזה. ואנחנו באים מתיישבים, ואני רואה אנשים יותר, אז המילה שהייתי, יותר ג'יחים ממני, גם אתה, וגם איתמר, שני חרטטנים.
ואני אומרת, וואו, מה, לא צריך נושא לפודקאסט? ואני אומרת, חשבתי על סיפורי התנך, ואתם עושים לי כן. כן, לא, אוקיי, שיהיה סיפורים, כן. שיהיה תלו, ודרור אומר, כן, פשוט נדבר, ואני כזה, אה, וואו, פשוט נדבר. מה זה הרעיון הזה? איפה זה הגיע אליי? וגם איתמר לא אמר, צריך איזה פורמט. הוא אמר, פשוט נדבר. ואולי הכל טעות. איתמר, אבל הסתכל עלינו בעיניים נוצצות, כאילו. נכון, טוב, הוא גם כן התחיל. הוא רק התחיל, זה לא היום פה שעובר לך, ריטה, ברברה סטרייסן, אז, ואז הקלטנו פעם אחת, ולא שידרנו. וזה היה מעולה הפעם הראשונה. והקלטנו שוב, ולא שידרנו. למה? כי לא יודעת, היה כאילו פיילוטים כזה. לא אלינו, יש לנו שני פרקים שלא אלינו. חייבים להעלות אותם. והם היו טובים. חייבים להעלות אותם. אולי זה, ואולי זה היה סיפורי תנך. לא, גם שם לא היה. לא היה סיפורי תנך. לא היה גם, אי זה דרור, אי זה זה, לא היה כלום, היה... התחלה. אני זוכרת שהיו לי מפתחות של האוטו, וכל שנייה אמרתי, דרופ דה מפתחות, ופלתי את המפתחות. תחזרי לעשות את זה מיד, זה נשמע לי אחלה דבר. דרופ דה מפתחות, זה נהדר. דרופ דה שוויפס. אה, יפה. כן. טוב, פודבק... פודקאסט נוסף למניינם. אה, רגע, זה היה האחרון אז אני קרן, מקשיבה באדיקות לפודקאסט, והוא ממש נקודת אור ביום חמישי או שישי, ממש מחכה לרגע שזה יצא. לגבי ההקלטות של הפודבקים, אמרתם שאתם אולי צריכים להניע לפעולה כדי שיקליטו לכם יותר פודבקים, אז רק אני רוצה להסב את תשומת לבכם, שזה פשוט לא הכי נגיש, הטלפון שלי תמר בעצם כדי להשיג את הטלפון שלי תמר, הייתי צריכה גם לחפש. חפש באפליקציה של אייפון, לדעתי זה לא מופיע שם, וגם בספוטיפיי לא מופיע. אז בעצם רק מי שמצטרף לקבוצה בפייסבוק, או אולי בקבוצה של הוואטסאפ, יש לו את הגישה לטלפון של איתמר, אז רק לתשומת לבכם. אוקיי. צודקת 100%. דבר שני, רציתי... אבל היא לא צודקת, סליחה, היא לא צודקת. היא לא צודקת. איתמר מצד אחד אומר, אני רוצה שישלחו לי את ההודעות, אבל הוא לא מפרסם את הטלפון שלו בכל ה... אבל מה בא למצוא לעשות את זה? אז אני כתבתי את הטלפון של איתמר בקבוצת פייסבוק. זה לקח לי שנים. תקטיב מספר, תהייתי, אפס, התחלתי לזכור. זה לוקח זמן, לתת מספרים. לקח לי זמן, וזה נמצא בקבוצת פייסבוק. לגבי ניהול הוואטסאפ וה... לא וואטסאפ, הספוטיפיי, וזה אני לא יודעת להכניס לשם דברים. את לא יכולה להכניס לשם דברים. רק איתמר יכול? רק איתמר יכול. אז נגיד לו שיכניס את הטלפון שלו. בסדר. בעקבות הסיפור של הדר, לגבי האיש באוטובוס שהיא נתנה לו חצי מהסנדוויץ' שהוא ביקש, סנדוויץ' הביצה, אז זה זרק אותי לכיתה א', הזכיר לי סיפור נחמד, שהמורה שלי בעצם בכיתה א', א' וב', הייתה רואה אותי מוציאה מהתיק את ארוחת העשר שלי, שזה היה בעצם מאפה גבינה בדרך כלל, וברגע שהייתי מוציאה את המאפה, היא הייתה חוצה את החלק שלה, היא החליטה שבעצם אנחנו שותפות בארוחת העשר, קבוע, היא הייתה לוקחת ממני חצי מארוחת העשר. אמא שלי לא כל כך אהבה את זה. ברור. היו זמנים שהיא הייתה שולחת לה תוספת, עוד ארוחת עשר בשביל המורה. המורה לא הבינה את הרמז. היא אמרה, אוי, זו חמודה שהיא חשבה עליי, תמסרי לה תודה רבה. זהו, הייתה פעם אחת שרציתי לעשות בעצם מרד. אוקיי. כי קצת כעסתי עליה, אולי דיברה אליה, אני לא זוכרת למה, צעקה עליי או משהו. אני לא אתן לך יותר מה. והמרד שלי היה שהיום אנחנו לא אוכלות, ופשוט לא הוצאתי את הסנדוויץ' מהתיק. זהו. יו, זה החזיק לי מעמד עד סוף היום, הייתי מאוד רעבה, ובדרך החוצה שלפתי את את המאפה החוצה, והיא עמדה בכניסה, אמרה להתראות לכל הילדים, רואה שכולם הרימו את הכיסאות. זהו, חצתה את המאפה באמצע. די, גם בסוף היום. והכלה לי להתראות, שם נגמר המרד שלי, ובעצם באלף בית היינו שותפות לארוחת עשר. חייבת להודות ש... זה לא היה כזה רק, זאת אומרת, מבחינתי זה היה האיכות שלי. היו ילדים יפים, היו ילדים... אני חצי קרואסון. כל אחד והאיכות שלו, אני הייתי... אוטופיה. זאת שהמורה אוכלת איתה מהסטינק. יואו, זה פשוט מחריד. זהו. זה נורא והיום. זה פשוט אחד הסיפורים הכי נצלניים, שכל יום היא יושבת על חצי גבינייה של התלמידה שלה? קודם כל, טוב שהתעקשת על הטלפון של איתמר, זה פודבק נכון, שראוי. להעביר למשרד הרווחה. הזאת, ולדעתי, אנחנו פתחנו פה את המיטו החדש. ניצולים של מורים את התלמידים שלהם. מבוגרים לוקחים סנדוויץ'ים מילדים, מסתבר שזה עולם.
וואו. כי אני חייבים יכולה... לפתוח את זה. תשמע, אני יכולה להזדהות עם המורה. אני בן אדם רעב כמבוגר, וילדים, ילדים הם לא רעבים, ילדים מתנהגים, יש להם את הסנדוויץ'ים מלא, היא מביאה מאפה גבינה, והיא כאילו מתה לקחת לה, והיא עושה מזה בשיטת... אבל זה שזה של מישהו, לא של מישהו אחר, אני מתכוון, זה שמישהו אחר הוציא את זה מהתיק שלו, זה לא מוריד לך מהדבר? לא, אם אתה רעב, אתה לא... אני רעב, אבל זה כאילו היה בכלים של מישהו אחר, זה כאילו... לא, זה לא מוריד? אני יכולה להוציא גם... מכל מיני מקומות. עדיף שזה בא לי מהדבר, מהארומה, זאת אומרת, אני לוקח את זה. לא, אני יכולה, באמת. אני לא יכולה לקחת של מישהו. מהזבל אני יכולה להוציא. אני לא כל חצי של מישהו אחר. אז אתה מבוגר אחראי. לא, לא בגלל שאני אחראי, אני אומר... אתה לא, אתה אסתטיקה. כן, אסתטיקה. אתה לא בן אדם רעב, אתה בן אדם מתוכנן, אתה לא בן אדם שפתאום תראה בורקס ותגיד, לא, אתה לא, מתוכנן. נכון, נכון. וואו, אז מי שיש לו סיפורי ניצול של מורים את התלמידים שלהם, או כל מבוגר שמנצל בדרך כזאת או אחרת... אנחנו לא נתפרס עכשיו לסיפורי ניצול, אתה רוצה... אז לא, רק ספציפי של סנדוויץ'ים וגביניות. מבוגרים שלוקחים סנדוויץ'ים, ילדים. ומאפים, ודבר מאפים. כל דבר. אני סיפרתי שלקחו לי באוטובוס, בן אדם זר, ראה אותי מוציאה פיתה עם ביצה קשה, וביקש... ביקש אותה, mm-hmm. ונתתי לו, נתתי לו חצי או את כולה, וואו. ואני דווקא שמחתי כי לא הייתי רעבה וזה הגיל אותי. כן. והיא עכשיו סיפרה לנו, קרן, וואו, מסכנה. חצי זה. חצי גבינית במשך שנתיים. יואו, זה כמה זה פר זה? זה 360 ימים. זה 150 גביניות. זה רעב של תלמידה, זה יחסי מרות, לפחות אני מקווה שקיבל ציונים טובים, שזה קרה משהו. שום דבר. אם יש לכם סיפור כזה, שלחו לנו אותו, אנחנו רוצים לפתוח פה, נהיה אורלי וגיא של הסנדוויץ'ים. וגיא זה, הכל בסדר של הסנדוויץ'ים. הכל בסדר קראו לזה? כן, בגלי צהל. יהיה בסדר, נכון. אוקיי, נשמע את החמודה שלנו מההתחלה, נצליח? כן, כן, בואו נחזור אחורה, בואי נראה. זה היה, אבל איפה נזכור מה זה היה? זה היה זה? ותוספת של פנייה אישית. לא, זה היה הוא, זה היה זה. הפודקאסט כבר זה לירן, לא יודעת בכלל מה קורה איתו. נראה לי גר לניו זילנד. מההתחלה? מההתחלה? אז כזה לא רוצה. היי, דרור ואדר, אדר ודרור. שוב אני, הדודה הרווקה המגניבה של הפודקאסט. אוקיי, לא רוצה ללכלך או לסכסך, אבל במשפחות זה מה שעושים נראה לי. ואני שמתי לב שאני בינתיים מתמידה, וכזה הילד של הפודקאסט פחות, לא יודעת, האופנועים של הפודקאסט כבר זה לירן, לא יודעת בכלל מה קורה איתו, נראה לי גר לניו זילנד. אז כזה לא רוצה ללכלך, אבל כזה, קיצור, אני רק מניחה את זה. Anyways, אז רציתי לספר לכם שאתמול בדרכי לעבודה, 8 בבוקר, קבלתי שיחה מהחברת ביטוח של הביטוח חיים שלי. טוב, סך הכל אמרתי, יש לי להפסיד, הכל גרוע. יאללה, נדבר. טוב, מדברת איתם בזה, לא. מדברת איתי סוכן ביטוח, אומר לי, תקשיבי, הביטוח חיים שלך לא משהו, עשית אותו מזמן, ובינתיים תוחלת החיים עלתה, שזה משפט ממש מוזר להגיד, אחרי השנה האחרונה שעברה, נכון. אבל לא משנה, זורמת. קיצור, אומר לי, תקשיבי, וזה, צריכה לשנות, כדאי לך לשנות את הביטוח חיים, כי תוחלת החיים עלתה, וקיצור, לא משנה. טוב, מסביר לי בזה, מגיעים לשלב הדיסקליימרים. ובשלב הדיסקליימרים, לא, שאני הייתי באמת צרחות. מסביר את כל הדיסקליימרים וזה, ואז הוא אומר, טוב, שימי לב רק, ואני מצטטת, כן. שבשנה הראשונה אסור להתאבד. אחר כך לא מומלץ. אבל אחר כך, אם כן, אז שתדעי שזה הסכום וכך וכך. כן. לא, אני צרחות. עכשיו, מרוב ההלם, אז אמרתי לו, וואו, שווה למות. אז הוא אומר לי, לא, לא כדאי למות בכלל, אף סכום לא שווה את זה. קיצור. אז זה אחד. דבר שני, טוב, אז אמרתי שאני כאילו הדודה הרווקה של הפודקאסט, אבל אובייסי שאני לא, כי כל הדיבורים שלי זה על הכרחים לבית ספר של הילדים. ואני הבנתי משהו, עכשיו זה שיעור קצת במגדר. וואי, סליחה שזה יוצא ארוך, טוב, אתם סולחים, אתם אוהבים אותי, אני אדודה הרבה שם. מה, זה כבר היה לזה תיקוני... anyway, זה קיצור. אז אני הבנתי משהו. אני הבנתי איך קורה שבנים מגיעים לגיל 18-19 ונהיים כאילו צלפי על, יורים, עניינים, M12, M16, M5, M-ZB. אני אגיד לכם גם למה. כי הלא מגיל שנתיים, שלוש, הם נפרדים מהחיתול, הם פשוט מתאמנים. הם מגיל צעיר מאוד מתאמנים בלקלוע למטרה בזמן ההשתנה. בנים. עכשיו, זה שמגיל צעיר הם מתאמנים לא אומר שמגיל צעיר הם צולפים ופוגעים. יש מי שנושא בתוצאות האימונים על רטוב שלהם. יש גם שני נושאים. וכך הם מגיעים לגיל 18 או 19, נהיים צלפי על, מאחוריהם עומד הורה או הורה,
ששאפו עדי אקונומיקה במשך שנים, כל בוקר, כל ערב, כיוון שהם עשו את האימונים על רטוב. כן. אז זהו, זאת התובנה שלי, יפה. המגדרית מילדיי החמודים. תשלחי עוד פודבקים, אבל קצרים יותר. וזהו, רציתי להגיד שתהיה שנה טובה, אבל כבר נגמר ראש השנה ובכל וכל, זה לא נראה שזה הולך למקום טוב. רגע, מה היא דיברה? אז לא יודעת, שיהיה סביר, ו-love you וזה, ונתראה בארוחת שישי, כן? מה היה הראשון? חבל, רציתי לארוך מדי. זה היה ממש ממש ארוך, זה מה היה? הוא לא נשבע את זה עוד לא, רק אתה נוסר, מה זה היה? שתדעי שזה הסכום וכך וכך. של הביטוח חיים, אסור להתאבד בשנה הראשונה. כן, כן. זה קצת מגביל את ה... זאת אומרת, מה זה אסור להתאבד? אז כאילו, מה אכפת לו שאני אתאבד בשנה הראשונה? כאילו, מה זה משנה? אם הוא ישלם לי את הפנסי, את הכסף, אם הוא ישלם לשאר בשר שלי... איפה אפילו לא השתמשתי במושג הזה? את לא משתמשת בזה ברגיל. איפה שאר בשר שלך? מה באת עכשיו בלי שאר בשר? איפה... באמת זה יפה, שער בשר. מאוד. שער בשר, צאצאים. אם אני משאיר לשער בשר שלי את ה... מה אכפת לו שאני אתאבד בשנה הראשונה או השנייה? כאילו, אם ממילא אני מתאבד... אתה חושב שבשנייה אפשר? בשנייה אפשר כבר להתאבד. או את מקבלת חצי. אבל מה זה משנה לו? כאילו, מה אכפת לו? אני חושבת שהם צריכים להגיד שאסור להתאבד בכלל. למה? כי זה ישראלים, הם תחמנים. הם יארגו את עצמם בשביל להוציא את המצוח. אז הוא יעשה... אם הוא תכנה... אבל כשאת מתאבדת, לא מתאבדת, את מתכננת את זה? אני לא יודע, לא יודע. את מתכננת ההתאבדות, זה יותר... שמעת את ג'ון בון ג'ובי? הוא התאבד? לא, שהוא מנע ממישהו להתאבד. זאת אומרת, מישהו עמד על הגשר, וג'ון בון ג'ובי צילם קליפ, לא יודעת בכלל שהוא מצלם עדיין קליפ עם האיש הזה, והוא צילם קליפ קרוב לגשר, ופתאום הוא רואה שמישהו הולך לקפוץ מהגשר. הוא הלך אליו, ומנע את ההתאבדות שלו, דיבר איתו, והצליח למנוע את ההתאבדות שלו. די, אין לי כוחות לסיפורים האלה, זה סתם. לא, זה אמיתי. זה לא יכול להיות. זה היה צילום. זה לא משנה. זה לא יכול להיות, אני כבר חיה בחיים. פעם, בת 17, היית אומר לי סיפור כזה, וואו, אין, זה לא יכול להיות, כלום פה לא יכול להיות. לא יכול להיות ג'ון בון ג'ובי, לא יכול להיות מצלם קליפ, אנחנו שנת 20. נכון, נכון, לא יכול להיות. גשר בן אדם הולך לקפוץ מגשר, וואו. נכון. לא, גם את אומרת לו, גם אם הוא אמר, ג'ון בון ג'ובי אמר וזה. כן. ואם אתה באמת הגעת למצב שאתה רוצה להתאבד, זה לא מה שיש... אז עוד שנייה. אבל את רואה את ג'ון בון ג'ובי? כן, לכרגע כן. לכרגע כן, אני לא אומרת. אבל זה הגיע. איזה אומן היית רואה ואת אומרת, אוקיי, סבבה, אני לא אתאבד? מסתכלת, את רואה שלום חנוך. לא, אני נבוכה, לא, מה אומן? שליח של וולט אני מפסיקה. אני נבוכה, דברים מביכים אותי, אני צריכה שקט. אני לא יכולה. אני, לפעמים אני מצלמת סלפי, אני רואה אנשים, אני לא, לא. אתה יודע, של טלה שעושים כל הקומיקאים. שלחמן, הם מדברים. סרטונים ברחוב. אני רק רואה מישהו, לא, סליחה. נכון, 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 נכון. גם אני, לא. עכשיו להתאבד. אני גם עם עצמי, אני נבוך לדבר עם טלפון. ממש. אני נבוך לדבר עם טלפון. אנחנו נבוכים עצמנו. אז לעשות את זה קבל עם ועדה. בטח שלא, אף אחד. היום. טוב, אנחנו, כן. אם אפשר. כן. את סטיבי וונדר, שיבוא איתן איזה מילה. שאלת איזה אומן. כן, אז לא תתאבדי, אבל איך הוא יראה שאת מתאבדת? נכון, יש פה בעיית נראות, אבל שינגן. מדהים. שינגן קצת, וואו. על פסנתר, על אורגן. כן, על האורגן הזה. וואו, זה יפה. שינגן קצת. זה משאיר אותי בחיים. ולדעתי, הוא היחידי שלא בפרשת פי דדי. נכון. פי דידי. נכון. ככל הידוע לי... לא, ראיתי איזה צילום, ויכול להיות שזה... גם הוא שם? לא, היה איזה... יכול להיות שזה בדיחה, כי ראיתי, באמת ראיתי, שמישהו שולח לי, אבל זה בטוח בדיחה. שכאילו... אבל הוא שלח לי באמת. אוקיי. זה לשנייה נראה אמיתי, שכאילו הוא גם היה במסיבות, אבל הוא לא ראה שום דבר, ואז הוא אמר, עדיין ציין... לא, זה נראה לי בדיחה, למרות שאני כבר לא יודעת. אבל ראיתי צילום כזה, שעושים את שניהם ביחד, באותו צילום, והוא אמר, ראיתי במסיבות ולא ראיתי, אבל זה... אבל לא נראה לי שזה אמיתי. לא, בסדר, אתה יודע, גם להצטלם עם פי דדי דדה. כן. זה כבר, כל אחד יכול. מה, הוא לא יצטלם איתו? לא, הוא לא יצטלם, אז הוא... משאפ, פוטושאפ. אנחנו חייבים לסיים כבר. לגמרי! יאללה, שיהיו ימים טובים. ביי!